אז אהלן, מה נשמע? אנחנו הולכים להתחיל את המיטאפ שלנו. טל יתחיל בהרצאה שלו ואחרי זה אני אמשיך. הפעם אנחנו רוצים לעשות את זה קצת אחרת מפעם שעברה. אני אבקש מכולם לפתוח מיקרופון ואם אתם מרגישים בנוח גם מצלמה. אני בהחלט מעדיף את הקולות רקע ואת ההרגשה שיש אנשים אחורי המצלמה שמדברים אליה מאשר השתיקה הרועמת. אני רוצה להודות לאפסטאר שתרמו לנו גם את החדר הזה של זום, וגם את טל. וזהו, טל, אתה מוזמן להתחיל. אחלה, אני אשתף רגע את המצגת. יפה, כולם שומעים ורואים? כן. מעולה, אז ככה שלום לכולם ותודה רבה שבאתם להרצאה. אני יודע ככה שבימים כאלה זה לא פשוט לשבת ולהקשיב עכשיו להרצאה, אז ככה תודה רבה. מי שלא מכיר אותי, שזה רובכם פה, קוראים לי טל קוט ואני מפתח שנתיים באפס פלייר. לרוב אני מפתח בגו, אני מפתח גם בקלוז'ר, גם בג'אווה סקריפט, וככה כל מיני מטלות מגוונות כאלה ואחרות. ואני כתבתי איזושהי הרצאה מסוימת שעברתי אותה לקומיוניטי אצלנו בתוך החברה, ואז ככה קיבלתי איזשהו פידבק ששווה ככה לפתוח את ההרצאה הזו לעולם, כי אין בה שום קשר לאפס פלייר, היא נטו פרופר גו, ככה ש... אני מקווה ככה שתוכלו ליהנות ממנה, ולא סתם שרפתי לכם את הערב. המטרה שלי ככה בשעה, בקצת, ב-45 דקות הקרובות, זה קצת לצאת איתכם למסע. למסע שאני הוצאתי ככה את הקומיוניטי אצלנו הפנימי בחברה, של כל המפתחי גו. אז לצאת גם איתכם למסע לכל העולם הזה של פוינטרים, והקצאות זיכרון בכללי בגו. המטרה האישית שלי מההרצאה הזו, זה קצת לפתוח לכם את המחשבה ואת התפיסה לגבי מה קורה בזיכרון שלנו בזמן ריצה בסביבה מסוג גו. עכשיו, יש לי פה בקושי שעה של הרצאה, אז אני ככה גם ריאלי עם רמת הציפיות. בשעה, גם אם יעמוד פה קוסם, הוא לא יצליח להבהיר את הנושא הזה מאלף עטף. כי בגו, הקצאות זיכרון, זה מורכב מהרבה מאוד תתי נושאים, בין אם זה garbage collector, ובין אם זה מההיפ והסטק, ובין אם זה אופטימיזציות של הקומפיילר, ועוד הרבה מאוד נושאים אחרים. אז המטרה שלי זה להציע את היום איזושהי זכוכית מגדלת לחלק נורא נורא מסוים, שזה הפוינטרים, מה הייצוג שלהם בזיכרון, ואחר כך אנחנו קצת נגלוש לנושאים אחרים, וככה אני חושב שאתם תצאו עם כלים אופרטיביים אחר כך ללכת ולחקור בעצמכם את שאר הנושאים כדי לקבל תמונה מלאה. אז החלק שלי, המסע שלי יחד איתכם, מורכב משלושה חלקים. מהחלק הראשון שהוא חלק education, בעצם נבין מה קורה, מה ההבדל בין פוינטר לvalue, בצורה הכי בסיסית שלו ולעומת בעצם הייצוג בזיכרון של כל אחד מהצדדים האלה. החלק השני הוא חלק מאוד מעניין של gotchas, זה בעצם כל מיני, או עכשיו הבנתי מה אתה רצית לעשות פה, כל מיני שטיקים כאלה ואחרים שכתוב בשפה, למרות שפוינטרים בגו זה די סטרייט פורוורד ואין כאן הרבה מעבר, אבל כן כל מיני דברים שהם בעיניי לפחות היו קצת מוזרים ומבלבלים כשנתקלתי בדברים האלה בפעמים הראשונות. והחלק השלישי זה החלק של בנצ'מרקינג, קצת נדבר מספרים. ואני חושב ש... אחרי זה אני אסיים את החלק של בנצ'מרקינג עם איזשהו פרסונל טאץ', ואני חושב ככה שאתם תצאו עם כלים להבין בעצמכם כבר ממחר שתעבדו על פרויקט שלכם, האם אני עושה את הדבר שאותו אני ציפיתי לעשות, או שכאילו במקרה אני מקבל את האוטפוט שאותו ציפיתי לקבל. אז בלי further ado, בואו נצטור לחלק הראשון של החלק ה-education שלנו. את הזיכרון הרם שלנו, שבעצם שם נשמרים כל המשתנים שלנו בזמן ריצה, אפשר להסתכל באנלוגיה שאני אישית נורא אוהב ושמעתי אותה כמה פעמים, בעצם כמו מגירות של גן ילדים. כל ילד נכנס בבוקר, יש לו את המגירה שלו, השלישית, שורה שלישית, רביעית משמאל, או וכן הלאה וכן הלאה, מגיע בבוקר, שם את הדברים שלו, הילד הולך בערב, לוקח את הדברים מהמגירה,
יוצא, ברגע שנגמר מחזור, משחררים את כל המגירות, בעצם כל האנלוגיות האלה נורא נורא תופסות לזיכרון שלנו. הזיכרון שלנו בעצם בצורה נורא נורא מופשטת, מחולק משני חלקים, מהאדרס והווליו. שהאדרס נשמר סטטי, תמיד ככה נשאר אותו אדרס, והווליו זה בעצם הערך שאותו אני שומר בתוך האדרס. לכל ווליו שאני שומר, יש כמובן את האדרס שאליו אני יכול לפנות, ובעצם ככה אני מקצה, בין אם זה אינט, סטרינג מסוים, צ'ארים או whatever שאותו אני שומר, לכל אחד יש את המגירה שלו. ברגע שאני מזהה שכבר לא משתמש בו, אני משחרר את הזיכרון. כאן יש את הקטע הקוד הפשוט ביותר שאני יכולתי לחשוב עליו בהקצאת זיכרון של סטרקטים ושל פוינטרים. אני רואה כאן שאני יצרתי איזשהו קומפני עם שדות של name ו-value שהם string ו-int בהתאמה, ואני יוצר כאן בשורה 11, כמו שאתם רואים שאני מצביע עליו, את האובייקט מסוג קומפני עם השדות appsflyer ו-210. הייצוג הזיכרון של הדבר הזה, זה בעצם, אני מצאתי איזשהו ריבוע פנוי, הכנסתי לתוכו את ההקצאה שאותו אני נתן יסיתי, וקיבלתי מצביע לתוך השדה ה-value בתוך הזיכרון. זאת אומרת, מתוך כל הדבר הזה, בעצם קיבלתי מצביע לצד ה-value. פשוט מאוד, כולנו מכירים את זה, וכאן אתם רואים, אני אחרי זה מבצע את ההדפסה, ורואה שאני מדפיס את אותו הסטרקט שאותו אני יצרתי. עכשיו, Go by nature, מהטבע שלה, היא שפה שאומרים שהיא pass by value programming language. ומה הכוונה בדבר הזה? את אותו קטע קוד מקודם שראינו, לקחתי והכנסתי באמצע איזשהו פונקציה, שנקראת update company, מה היא עושה? מקבלת type של company, מקבלת איזשהו, הreceiver שלה, סליחה, הוא מ-type company, האינפוט שלה הוא איזשהו string, ואני פונה ל... רסיבר שלי שהוא C במקום הנאים שלו, ואני אמור לבצע השמה. אבל, כפי שאנחנו רואים שאחרי זה אני עוד פעם מדפיס את אותו אובייקט שלי מהמיין, אני רואה שמה שקרה זה שבעצם ההשמה הזו לא בוצעה. בעצם אני רואה שציפיתי לראות כאן not apps flyer, אבל זה בפועל לא קרה. מה קרה כאן מבחינת ייצוג הזיכרון שלנו? כשאנחנו קראנו למתודה החדשה update company, קיבלנו שכפול של הזיכרון. קיבלנו הקצאה חדשה של אותו משתנה. לתוך המשתנה הזה בעצם יצרתי הפרדה מוחלטת, שכפול מוחלט בזיכרון, ואני עכשיו את כל השינויים שאני עושה בתוך הפונקציה הזו שנקראת update company, בין אם זה update את המספר בתוך האובייקט או כל פעולה אחרת, אני משנה את השכפול. ובעצם זה למה אני רואה את ההדפסה שעדיין כתוב לי כאן apps flyer, ולא כתוב לי not apps flyer, משהו אחר, איזשהו שינוי חדש. עכשיו, לפני שאנחנו נצא קצת לדברים קצת יותר עמוקים מזה, לי פעמים, הרבה פעמים היה חסר לשמוע בכלל למה לעבוד ב-pass by value, למה יש הרבה שפות תכנות שאין בכלל את הקונספט הזה, תמיד אני מעביר פוינטרים, כל דבר שאני עושה זה פוינטר, אין דבר כזה בכלל שכפולים, למה אני רוצה להעמיס כל כך הרבה, והסיבה היא שברוב השפות הפיתוח, שבהם המטרה היא לעבוד בתפוקה, בטרופות נורא נורא גבוה, עם הרבה מאוד הודעות, הרבה מאוד טרדים, הרבה מאוד טראפיק שהסרוויס שלנו צריך להתמודד איתו, יש את העניין של סייף. ופה זה עניין נורא נורא חשוב. אם לכל פונקציה שאני קולט, יש את הקלט שלה, והיא מוציאה איזשהו פלט, ואין באמצע איזשהם תלויות חיצוניות, מה שנקרא side effects, קיבלתי פונקציה שהיא immutability. זאת אומרת, יש לה input, יש לה output, וההשלכות שלה הן נורא נורא קטנות. ברגע שאני מכניס איזשהו משתנה של shared state, סליחה, אני מכניס איזשהו סיכון לתוך אותו פונקציה. ברגע שיש לי כמה פונקציות, שיש לי המון המון תרדים באוויר, שעובדות עם איזשהו משתנה, שמשותף להן, זו פעולה מסוכנת, שאני צריך לעשות אותה בקפידה ובחוכמה. וברגע שיש לי בעצם את כל עניין השכפולים האלה, כל הדבר הזה בעצם יורד עם האגב. יש לי פונקציה שעובדת עם קלט משלה, ונותנת פלט משל עצמה. ועוד סיבה, שאנחנו קודם כל קצת נחפור בנושא הזה, ואז אנחנו נבין את הסיבה הזו. הסיבה הראשונה ללמה לעבוד ב-pass by value, היא כי זה פשוט כי זה סייף. עכשיו, גו באה והבינה שאוקיי, אנחנו רוצים לעבוד בטרופות נורא גבוה, אנחנו, יש לנו המון טרדים באוויר וצ'אנלים, ואנחנו עושים הרבה כתיבות, קוראים מקפקה, כותבים לקפקה, אנחנו עם רביט או כל דבר אחר, אבל בסופו של יום אנחנו כן נרצה לעבוד על איזשהו משתנה שהוא כן shared state, סליחה. בין אם זה קונקשן לדאטאבייס, קונקשן לאיזשהו פרודוסר כזה או אחר,
בסופו של יום אני כן ארצה לעבוד על איזשהו משתנה שאני עובד עליו, סינגלטונים למיניהם, ועוד הרבה מאוד דוגמאות כאלה ואחרות. אז גור באה ואמרה, אני בסדר, אני הדיפולט שלי, ה-by nature שלי זה יהיה ב-by value, אלא אם כן אתה explicitly לוקח בעלות על הדבר הזה, ואתה אומר לי עכשיו שאתה רוצה לעבוד עם הצד השני של הזיכרון. אתה כבר לא עובד עם הצד ה-value, אתה עובד עם הצד ה-addressy. ואני עושה את זה בכמה פעולות מאוד מאוד פשוטות. הפעולה הראשונה שאני עושה, זה סימון ה-ampersand לפני ה-struct אותו אני יוצר. הדבר הזה, אני השארתי לכם בכוונה את ה-tooltip כאן, הופך את הטייפ של Q להיות כרגע פוינטר לקומפני, והוא לא הקומפני, הוא לא ה-value יותר, הוא ה-address. ואת השינויים שאני צריך לעשות בפונקציה, שעוד שנייה אנחנו גם נעבור עליהם יותר לעומק, זה אני צריך שהרסיבר שלי, הטייפ שלי, לא יהיה יותר קומפני, אני לא קולט יותר value-ים, אני קולט עכשיו אדרסים. המתודה שלי עובדת עם אדרסים, כתובות זיכרון. היא לא עובדת עם הצד אסטרקטי יותר. והדבר היחידי שנשאר לי לעשות זה ברגע שאני מקבל אדרס, זה לפנות לסטרקט בתוך האדרס, שזה השורה האחרונה שלי. וברגע שעשיתי את זה... אתה יכול להשאיר את זה בתור סיני נקודה נעים, לפי אותי זה עבוד. נכון, אנחנו עוד שנייה נעבור על זה. סליחה שואף. זה הצורה המלאה הפורמלית. ובעצם מה שאנחנו רואים פה, זה בעצם שהשכפול, על ידי כמה תווים בודדים שהוספנו לקוד שלנו, אנחנו בעצם מנענו את השכפול הזה. ועכשיו אנחנו עובדים על האובייקט, אותו אנחנו באמת רצינו לשנות. קרה בעצם הפעולה שאותה כיוונו לעשות. עכשיו, אם אנחנו יכולים כאן לאיזשהו אנלוגיה נורא יפה, יש לנו שני אפשרויות, לעבוד ברפרנס ולעבוד בvalue. כשאני עובד ברפרנס, אם אני קראתי לאיזשהו מתודה עם איזשהו אובייקט מסוים, כשאני משנה אותו בתוך הפונקציה, שיניתי גם בפונקציה הקודמת, שיניתי גם בפונקציה הקורא, לא רק זאת שעכשיו קיבלה את ה-invocation. לעומת זאת, בפס by value, נוצר הפרדה מוחלטת, שני אובייקטים לחלוטין, שיניתי בראשון, כלום לא קרה בשני. בעצם, אם אנחנו נסתכל על זה גם מבחינת הממורי שלנו, אנחנו צריכים לבחור בכל רגע נתון, אם אנחנו עובדים עם הצד ה-value של הזיכרון, או עם הצד האדרסי של הזיכרון. ואם אני אצמצם לכם את זה לאיזשהו כזה שקף שאתם יכולים לתלות לכם בעמדות וככה לעבוד איתו תמיד, שתי אפשרויות, המרחק ביניהם מבחינת סינטקס הוא תו. אם אני עובד עם אדרס ואני רוצה לעבור ל-value, כל מה שאני צריך לעשות זה להוסיף פוינטר לאדרס. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות את האמרה הזו מפה לצד ה-value של הזיכרון, פוינטר לאדרס. ואם אני רוצה לעשות את הכיוון השני, שאני רוצה מ-value לעבור לאדרס, אני צריך להוסיף את ה-ampersand ל-value. פשוט מאוד. ברגע זה סגרנו לדעתי 80% ממה שיש לדעת על פוינטרים. בצורה נורא פשוטה, אני יוצר כאן את ה-company, וכאן אני אומר את ה... אני מעביר by reference, אני יוצר כאן את ה-company, עברתי לצד ה-value, לצד האדרסי של הזיכרון, מבצע הדפסה, אני רואה שמה שהדפסתי זה בעצם תא זיכרון. כמו שחשבנו שיקרה. הרי עברתי לתא זיכרון ואני מדפיס אותו. ולעומת זאת, כדי לעשות את ההמרה החזרה מפוינטר לתוך הסטרקט שאותו אני רוצה לעבוד עליו, אני צריך מתוך התא זיכרון הזה, לשלוף את המגירה שעליה הוא שומר. ואז אני עושה בעצם מתוך פוינטר, המרה לתוך הסטרקט, וההדפסה כאן היא של הסטרקט. עכשיו, זה החלק ה-education. אני בעצם יצרתי לכם את התנאי מעבדה להבנה, למה עושה פוינטר, מה עושה value ואיך זה נראה לנו בזיכרון. ועכשיו אנחנו הולכים קצת להשתעשע עם הדברים האלה. יצרתי ככה, יש כל מיני משפחות של, של דברים שאנחנו לא מבינים, וככה דגמנו כל נושא. יש גאצ'ה לכל נושא. עכשיו בואו נראה את הגאצ'ה הראשון. כשראיתי את זה, את השורה הזאתי, בהרבה מאוד ספריות אופן סורסיות, אם אני לא טועה, ראיתי את זה בגו-קאש או בווייפר, אני לא זוכר בדיוק, אבל בואו נראה מה קורה פה. כמו מקודם, אני חסכתי לכם כאן את הגדרה של קומפני, זה אותו קומפני, אותו טייפ. אני יוצר כאן את הקומפני שלי, עושה כאן את אפס פלייר ושם איזשהו value, ובשורה הזאת, מה שקורה, אני מבצע שכפול. גם כשזה מתבצע הסמה, לא בהכרח שאני שלחתי את זה לאיזשהו פונקציה חדשה, ביצעתי שכפול של Q ו-C, של C מתוך הערכים של Q. ואז אני בודק הסמה, האם ו-Q ו-C הם שווים, סליחה,
כן, Q ו-C'ים שווים, יש להם אותו, זה אותו סטרק, זה אותו פילדס ואותו value. הכתובות שלהם שוות? לא, זה לא אותו כתובת. בוצע שלהם שכפול, אין להם את אותו אדרס. וכשאני משנה את הראשון ואני עוד פעם בודק אם הם שווים, לא, הם לא עוד שווים. שיניתי אחד, השני לא השתנה. הם איבדו קונקשן לחלוטין, מדובר בשכפול. עכשיו, אם אני מריץ את אותו קטע קוד, אבל מבצע כמה שינויים קטנים, זאת אומרת, אני עצרתי את קומפני, ועברתי לצד האדרסי של התמונה, אני כבר לא משתמש בצד הוואליו, אני משתמש בצד האדרסי, ואני מבצע כאן שכפול של פוינטר, מה שקורה זה שאני מייצר פוינטר חדש, אבל הוא מצביע לי לאותו אותה זיכרון. זה ההתנהגות בפוינטרים שאני עושה שכפול. פוינטר חדש, אבל מצביע לי לאותו ערך. ככה שאני בודק את אותם תאים, כאן אני אקבל כן, זה אותו דבר, אני אקבל לא, זה לא אותו, לא אותו פוינטר, אבל כשאני אשנה את הראשון, עדיין ההסמה ביניהם תישאר. שיניתי גם את השני, הפוינטר שלי מצביע לאותו מקום. וזה משהו שחשוב להבין. פוינטרים, לא של הפילדים. סליחה, מכן, לא שמעתי מה אתה אומר? אני חושב שפה אתה משווה את הפוינטרים ולא את הפילדים. נכון מאוד. הפוינטרים הם מצביעים לי לאותו נקודה. לא, אני חושב שגם ערך השדות לא השתנה. מה הכוונה פה? זאת אומרת שגם... טוב, מה שאתה אומר זה נכון, אבל אני חושב שההשוואה היא רק השוואה של האם שניהם מצביעים לאותו מקום בזיכרון, זה לא בודק ממש. נכון. גם אם אני אעשה דיפ... כן, זה אותו דיפ. ההשוואה עמוקה, כן. אבל אני חושב שהקומנט בשורה 21 הוא קצת מטה. כי זה אותו אובייקט, זה לא they have the same. נכון, נכון, אני מסכים איתך. שאלות חוץ מזה? בינתיים למישהו? כולם איתי? מעולה. עכשיו, גאצ'ה שחשוב חשוב להבין. החלק הזה שאנחנו רואים בפונקציה הוא נקרא receiver, או נקרא descriptor, או description, function description, כל מיני שמות בסגנון הזה. הוא לא עושה כלום. הוא בסך הכל אומר מה הטייפ שאיתו אני עובד, מה שאני, הפונקציה הזו מוכנה לקבל. בעצם זה type description, not an operator. לעומת זאת, שבתוך הפונקציה אני פונה לאותו אובייקט שאותו אני מקבל, זאת אומרת כאן זה P, זה פעולה. זה עושה לי את המעבר הזה, את הטרנזישן הזה, בין הצד הממורי לצד הוואליוי. זה פעולה. זה description. לא אותו דבר. חשוב להבין את זה. זה לא, אני שולח memory, קולט address, או כל מיני משחקים כאלה מוזרים. זה בסך הכל אומר, אני קולט כתובות זיכרון, וכאן זה אומר, אני מכתובת זיכרון עובר לצד הvalue של הזיכרון, ועכשיו אני עובד עם איזשהו סטרק. זה הכל. גאצ'ה מספר 3, שזה בעיניי גאצ'ה נורא, נורא מעניין, ומי שככה מפתח בגו כמה זמן, אני חושב שירגיש את אותו התרגשות או סלש תסכול מהדבר הזה. אבל יש לי כאן בצד שמאל את אותו קטע קוד שהראיתי לכם מקודם. את אותו קומפני שאני יוצר, שאני רואה, מראה לכם גם שיצרתי כאן פוינטר לקומפני, אני עושה כאן את אותו אפדייט, מדפיס כאן את אותו דבר, ואני רואה כאן שבאמת בוצע מה שאני חושב שקרה, בוצע כאן ההשמה על האובייקט שאותו אני רציתי לשנות, not apps flyer קיבלתי, הכל בסדר. ואני רואה כאן, בגרסה הקצרה יותר, יצרתי קומפני בצד הוואליוי של הזיכרון, ולא של פוינטר, עשיתי איזשהו אפדייט, עשיתי את אותו קוד, אותו קטע קוד לחלוטין, אותו דבר, לא, אין שום הבדל בין קטעי קוד חוץ משורה 11 שהשתנתה, ואני רואה שבכל זאת בוצע מה שציפיתי שבוצע, שיבוצע. עכשיו גם כאן ראיתי את הדבר הזה באיזשהו ספרייה, זה די בטוח שזה בווייפר, שהם עובדים בוואליויים, ואני רואה שכל הרסיברים זה פוינטרים, ואני קצת לא מבין מה קורה פה, אני חושב שאני מחמיץ, וכמו שחלק מכם בטח עכשיו צועקים במקלדת, כן, מתבצע פה איזשהו קאסטינג בין זה, וזה נכון, אבל בעיניי זה קצת מוזר, כי בגו אני לא מקבל איזשהו קאסטינג בין אינץ' 32 ל-64, וכאילו פתאום יש לי כאן הסמה בין value לפוינטר, אז כן, זה מה שקורה פה, וקורה כאן איזשהו קאסטינג של, שאני לא יודע למה כל כך עשו אותו, עשו אותו כנראה מהסיבה ש... יהיה לנו קצת יותר נעים וקצת יותר קל לכתוב קוד בגו,
אבל מישהו לחלוטין קם ככה על רגל ימין באותו יום שעשה את זה, כי פשוט בעיניי לפחות, אין את זה בשום מקום אחר. אז אני לא יודע על סמך מה עשו את זה, אבל זה איזשהו פיצ'ר נחמד שאפשר להשתמש בשפה. כן אפשר לעבוד עם ואליוים, ושהרסיברים הם יהיו מטייפ פוינטר של אותו סטרק שאתם עובדים עליו. עכשיו גאצ'ה שהוא נורא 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 מעניין. כמו שאתם מכירים, יש לנו שני סוגים, שני סוגים של אובייקטים שאנחנו עובדים איתם. אחד, array, והשני זה slice. array, אתם יודעים, זה, מי שלא יודע, זה שהוא משתנה שהוא, הוא מערך בגודל סגור, שאנחנו צריכים להצהיר כמה הגודל שלו, אנחנו יכולים להכניס כגודל שאותו אנחנו ציינו, ואנחנו עושים פעולות, מערך לכל דבר. slice הוא קצת יותר מזכיר, מערכים בג'אבסקריפט, או כל מיני שפות כאלה שהקצאה היא דינמית, ואז יש לנו את ה-Len ואת ה-Capacity, וכש-Len שווה ל-Capacity, אנחנו מקצים עוד יותר, מקצים מקום חדש, וכן הלאה וכן הלאה. בשורה התחתונה, slice זה הקצאה דינמית, ככל שאנחנו רוצים, ו-Array זה הקצאה סטטית, אנחנו צריכים להציר על גודל המערך. אז פה אנחנו רואים מה שאנחנו מכירים. אנחנו עושים איזשהו עדכון ל-Array. יצרנו איזשהו Array עם שני שדות, אנחנו יודעים, פה סימנתי את הספרה 2, והלו וורד כתבנו לתוך הדבר הזה, אני מדפיס אותו בפעם הראשונה, אני רואה שבאמת הודפס לי הלו וורד. update to by, אני מעדכן את המקום האפס להיות by, אני קולט כאן את מערך של שני סטרינגים, אני מדפיס עוד פעם את הלו וורד, אני רואה ששום דבר לא בוצע, אנחנו כבר יודעים למה, עברנו את זה, מבצע שכפול, כל הסיפור הזה מחדש. ואז אני עושה actual update to by, אני שולח לו, יש לכתובת לזיכרון, הוא מעדכן את הכתובת במקום האפס, ואני רואה שעכשיו באמת בוצע השינוי. עד עכשיו לא ראינו שום דבר חדש. ועכשיו אני עובר לסלייסים. אותו קטע קוד, אותו update to by, הדבר היחידי ששיניתי זה הורדתי את הספרה מתוך ההקצאה הסטטית שלי, כדי שהרי לא יראי או יהיה סלייס, וקיבלתי פתאום את הצעה שונה לחלוטין. פתאום אני רואה, כמו שאתם רואים, מהעדכון הראשון, מההדפסה הראשונה להדפסה השנייה, כן בוצע שינוי. בכל זאת בוצע שינוי. עכשיו, בשלב הזה אני נורא הייתי מתוסכל. כי כאילו, למה לעשות את זה? מה הרעיון? למה לעשות הפרדה בין טייפים? למה לא פשוט שכולם יעבדו בוואליו ואת שחרר אותי? למה לעשות את הדברים האלה? והאמת שיש פה פתרון נורא הגיוני. וגם כשחושבים על זה הוא גם נורא אלגנטי. אחרי שככה משחררים את התסכול, ואחרי שככה מסיימים להקות איזה שולחן. בסופו של יום סטרקט, סליחה, בסופו של יום סלייס, הוא סטרקט. הוא לא משהו מיוחד. הוא לא איזה טייפ קסום או כזה או אחר. בסופו של יום הוא סטרקט בין שלושה חלקים. array, len וקפסיטי. שלן זה הגודל שיש לי עכשווי בתוך המערך, הקפסיטי זה סך הגודל שיש לי בכללי להקצות, והarray זה פשוט פוינטר למערך עצמו. אז בעצם, אם אני מסתכל על הייצוג בזיכרון שלי לאובייקט מסוג array, מסכם, מסוג slice, אני מקבל את ה-len ואת ה-capacity ואת ה-array שהוא מצביע לתוך המערך שלי. ובעצם, כשאני מבצע את השכפול הזה, כשאני קורא לאיזושהי פונקציה ומתבצע שכפול, אז בעצם ה-len שלי משתכפל, ה-capacity שלי משתכפל, וגם הפוינטר שלי של array משתכפל, אבל הוא משתכפל שהוא מצביע לאותו נקודה. כי ככה משכפלים אצלנו, בגו פוינטרים, וכבר עברנו על זה, הם מצביעים לאותו נקודה, וזה פוינטר, אז הם מצביעים לאותו נקודה. אז כשאני משנה את הראשון, אני משנה גם את השני. ופתאום כשמסתכלים על זה, אז יש פה דווקא הרבה מאוד היגיון, אפילו משהו קצת הגיוני. אז בעצם אם ככה איזשהו צ'יט שאפשר להדפיס אותו ככה גם, ולשים אותו כזה ליד העמדה, יש לנו שני סוגים של משתנים. בגו. יש לנו value type ויש לנו reference type. כשאני עובד עם value type, שזה int, float, string, booleani, structing, whatever, אתם, כל אחד מהאפשרויות שכאן, אני לא אומר לכם לעבוד עם פוינטרים, אני אומר לכם, אתם צריכים לחשוב מה אתם רוצים להשיג. אם אתם רוצים לעבוד עם value-ים, ואתם רוצים להקצות, או שאתם רוצים לעבוד בפוינטר, ואתם רוצים לשלוח אדרסים ולעבוד רק עם הצד הזה. אבל אני אומר לכם, אתם צריכים לחשוב על הקונספט. לא אומר לכם לעבוד איתו. כשאתם עובדים עם מישהו לעומת זאת, לעומת כל הטייפים הווליואים שלנו, יש לנו את הרפרנס טייפ. וכשאתם עובדים עם slices, maps, channels, functions,
אין לכם מה לדאוג. אין לכם שום דבר לעשות. זה במילא עובר by pointer. אם אתם משנים slice בתוך פונקציה, אתם משנים את ה-slice המקורי. אין לכם מה להעביר pointer ל-slice, זה חסר תועלת. עכשיו, הבטחתי לכם מקודם סיבה. איזשהו עברנו על למה לעבוד ב-by value, ב-go. והסיבה הראשונה הייתה שזה פשוט safe. ברגע שכל מתודה יש לי את האינפוט שלה והיא נותנת את האוטפוט שלה והן לא תלויות אחת בשנייה, קיבלתי פונקציות שהן בלי סייד אפקט, קיבלתי פונקציה שהיא מיוטבילית. נהדר, כמה שיותר כאלה, יותר טוב, הקוד שלכם יהיה יותר בריא. ועכשיו אני רואה כאן איזשהו משפט ש-passing by value is often cheaper, שזה בעיניי היה מטורף. בפעם הראשונה שאני ככה ראיתי את זה, אמרתי כאילו כנראה אני קצת תוהה, כנראה אני לא קורא הכי נכון, בוא נלך לשתות איזה קפה. וכשחזרתי המשפט, היה אותו משפט. וכנראה שקורה כאן משהו שאני עדיין לא הבנתי לעומק. אבל אם יש לי הרבה פונקציות, לפי מה שאומרים פה, זה שאני אקבל ביצועים טובים יותר, אם אני אשכפל עבור כל אחת מהפונקציות האלה. ואז אמרתי, אוקיי, בוא אני מחמיץ כאן משהו, בוא ננסה להבין מה קורה פה. גם מקודם הייתי נורא מתוסכל, ולאט לאט אנחנו מבינים גם למה. אז בוא נקרא את הפסקה הזו ונבין למה. Passing by value in Go may be significantly cheaper than passing by pointer, because Go uses escape analysis to determine if a variable can be safely allocated on the function stack frame, which could be much cheaper than allocating a variable on the heap. Passing by value simplifies escape analysis in Go and gives a variable a better chance to be allocated on the stack. עכשיו, יש כאן... הרבה מאוד מילים גבוהות, והרבה מאוד חצאי מושגים ככה שאמרתי עליהם, התרעתי עליהם בתחילת ההרצאה, והרבה מאוד קונספטים שקצת קשה להבין בקריאה הראשונה, אז בואו אני אנסה לפשט לכם את זה. ב-Go, יש לנו שני סוגים של זיכרונות. יש לנו זיכרון מסוג stack וזיכרון מסוג heap. stack זה זיכרון שיש לכל פונקציה להשתמש בה כמה שהיא רוצה. כאן הולך להקצות כל הערכים של אותו פונקציה. הפונקציה הסתיימה, כל הסטק משוחרר. לעומת זאת, ה-heap הוא זיכרון שהוא shared לכל הפונקציות. כל האובייקטים שהם נמצאים, שאנחנו, המטרה שלנו, שכמה פונקציות ישתמשו באותו state הזה, הולכות להיות בתוך ה-heap. עכשיו, מה שאנחנו הרבה פעמים אומרים ככה לקולגות שלנו ב-merge requestים, אל תקצו, תעבדו בפוינטרים, תשתמשו ככה, כל פעם אתם תוותרו על ההקצאה הזאת, יש לכם כאן הרבה פונקציות, אתם כל פעם מקסים מחדש, וחבל, הדבר הזה הוא לא בחינם. כשאתם הולכים לעבוד בפוינטרים, מה שאתם עושים, אתם מעמיסים על הגב, ככל שיש יותר פוינטרים, לרוב הגדול, הפוינטרים האלה הולכים להיות בתוך ההיפ. וכדי לדעת שההיפ שלנו לא מלא, הגארבג' קולקטור שלנו צריך כל הזמן לעבור ולדעת איזה אובייקטים הוא יכול לשחרר. ככל שיש יותר אובייקטים וככל שיש יותר פוינטרים בהיפ, יש עליו יותר עומס, והגארבג' קולקטור שלנו צריך לעבוד יותר ויותר ויותר חזק. ככה שאנחנו חושבים שאנחנו עושים טובה לשרת שלנו, ואנחנו מבטרים על הקצאות, ואנחנו עובדים בפוינטרים, אבל אנחנו משלמים על זה. אנחנו משלמים על זה במקום אחר. ומה שעושה escape analysis, זה למרות שהוא כן היה אמור להקצות איזשהו משתנה בתוך ההיפ, הוא מזהה שהוא לא shared state, והוא אומר, בכל זאת אני אקצה אותו בסטק. אז מתבצע כאן איזושהי אופטימיזציה, שהמטרה שלה היא להוריד את העומס על הגארבג' קולקטור. הגארבג' קולקטור בסופו של יום, המטרה שלו זה להבין שאיזשהו משתנה מסוים, איזשהו פוינטר, כבר לא צריך אותו, ואפשר לשחרר אותו. ככל שאנחנו נותנים לו יותר עבודה, אנחנו נשלם על זה. בוא נגיע ככה לחלק השלישי, לחלק של הבנצ'מרקינג, לחלק שבו כזה קצת נבין מבחינת מספרים מה קורה פה. יצרתי בנצ'מרקינג נורא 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 פשוט, שהולכת להחזיר לנו את אותו סטרקצ'ר היינו עד עכשיו, ויש לנו את אותו מתודה של by pointer, שהיא מחזירה pointer לקומפני. יש לנו כאן את update company by pointer ו-update company by copy. שומעים אותך. טוב, שומעים אותי? נגמר לי הסוללה באוזניות. כן.
כן, סבבה. אז יש לי כאן שתי מתודות, שדי ברור מה הם עושות, אחת מעדכנת את הפוינטר, השנייה מעדכנת את הקופי, ודי ברור מה קורה פה, וזה הבנצ'מרק שלי. עכשיו, חלק מהשורות כאן, מה שאתם רואים, השורה הזאת, והשורה של כאן, הגלוב, שהוא סטרינג ריק, וכאן שאני עושה כאן, יש שם השמות כאלה ואחרות, זה כדי למנוע מהקומפיילר כל אופטימיזציה אפשרית. אני רוצה שהוא יריץ כל שורת קוד by the book. לא, ברגע שאני מעלים אותם, אתם פשוט תראו תוצאות שהם, אחרי שהם בוצעו אופטימיזציות כאלה ואחרות. אז הוספתי כאן, אתם תראו כאן הרבה דברים יחסית מוזרים, שהמטרה שלהם זה פשוט שהקומפיילר יריץ את הקוד. אבל בשורה התחתונה, אני רואה כאן, אני יוצר כאן איזשהו benchmarking test, שבחלק הראשון שלו פשוט אני לוקח, אני רץ על הולאה, סליחה, N פעמים, שה-N שלי כאן הוא 10 מיליארד, אם אני זוכר נכון, אני מריץ כאן by copy, אני מריץ כאן by pointer, אני מעדכן את הפוינטר, אני מעדכן את הקופי, ועושה איזשהו השמה לתוך המשתנה הזה. רק איזשהו איזה שמתבצע איזשהו פעולה הזה, ולא ימחק לי אותה. אז by copy הולך ומקצה כאן פי שלוש, בפעם הראשונה שאני קורא לפונקציה, בפעם השנייה שהוא מחזיר, ובפעם השלישית שאני עושה כאן את ההשמה. פי שלוש עבודה. לעומת by pointer שאני קולקט כתובת זיכרון, שולח אותה לאיזשהו פונקציה, עושה המרה מתוך ה-value לתוך, מתוך, סליחה, האדרס לצד ה-value, עושה השמה ומסיים. עכשיו, ויתרתי על ה-immutability שלי, ויתרתי על safe, ואני חושב שאני עושה כאן פעולה שהיא טובה עבור. יש למישהו השערה? מה, מי פה המנצח? בנצ'מרק אילה, איפה מה אני אשרה? כן. זה האוטפוט של הבנצ'מרקים. לא רק שהבי קופי עושה הרבה יותר עבודה, הוא גם עושה את זה בפחות זמן, עבור 10 מיליארד איבנטים. עכשיו, זה בנצ'מרקינג נורא פשוט, וכמובן עולה לכם איתו הרבה שאלות, של מה קורה אם הסטרקט הזה נורא נורא גדול, מה קורה אם יש לי כאן הרבה מאוד פונקציות, מה קורה אם יש לי כאן הרבה מאוד קבצים, הרבה מאוד שאלות. הדוגמה כאן היא דוגמה על קצה המזלג, רק כדי להראות לכם שעבור פעולה נורא נורא בסיסית, של הקצה של איזשהו סטרק, בעצם לא היה באמת סיבה לעבוד כאן בפוינטר, חוץ מאיזשהו עיקרון של תוותר על הקצאות, כי זה יקר ועדיף להקצות פעם אחת, ופשוט להשתמש באדרס. בעצם גם קיבלתי ביצועים טובים יותר, וגם קיבלתי קוד שהוא סייף. הוא טרד סייף כמעט בלחלוטין. לא כל פי הדוגמה הזאת זה מרגיש, אבל שזה כאילו אותו דבר מבחינת הזמן. קיבלתי כאן קצת ביצועים טובים יותר, אבל כן, אני מסכים אתכם, זה בגדול הם שווים, לעומת הרבה, הפעולות הרבה יותר שעשית כאן ב-by copy, וגם קיבלת משהו שהוא safe. נראה לי הרבה יותר טוב. כאילו, by nature. אני מסכים איתך גם, מה זה? אני מסכים איתך, אני גם חושב שעדיף copy לעומת pointer רק שחייבים. יפה. ובדיוק לחלק הזה, זה ה-conclusion. שזה ככה המסקנה שלי מכל ההרצאה. המסקנה הגדולה שלי זה avoid premature optimizations. The basic is by value. Use it. If there is a reason to pass by reference, do it. וזה לדעתי המסקנה הגדולה. הנייצ'ר של Go זה לעבוד בvalue. תעבדו בvalue, אלא אם כן יש סיבה קונקרטית לזה שאתם לא יכולים לעשות את הפעולה הזו. אובייקט שמחזיק הרבה קונקשנים לדאטאבייס, לא הגיוני לשכפל אותו כל פעם, אני מסכים איתכם, זה לחלוטין למה Go בא ואומרת, אני נותנת לכם את האפשרות לעבוד בפוינטרים, כשאתם אומרים, אם יש לכם איזשהו אובייקטים, שהם סטרקטים שמחזיקים סטרינגים ואינטים ודברים מהסוג הזה, נסטד ככל שיהיו, תעבדו בווליומים, הרבה יותר סייף, הרבה יותר צ'יפ, בחלק מהמקרים, וביי נייצ'ר זה הדבר שגו מצפה ממכם לעשות. עכשיו, וזה ככה, בזה אני אסכם את החלק שלי בהרצאה, ואני אעביר את הדיבור למיקי, וזה ככה הפרסונל טאץ' שלי, והדרך שאני מפתח בתקופה האחרונה, זה אם אתם חושבים שיש סיבה, רק חושבים, אין לכם באמת סיבה קונקרטית לעבוד בפוינטרים, ואתם בכל זאת רוצים לעבוד בפוינטרים, אתם חייבים לספק פה מספרים. והסיבה שאני שמתי לכם כאן את שתי התמונות האלה, זה אחד מהניסיון שלי. יש לנו, יש איזשהו סרוויס, וב-הנדר,
שאני מתחזק אותו כבר איזה כמעט שנתיים, ויש לנו איזשהו ספרייה שכחלק מכל הפרויקט של גוגל, של same site וsecure, מי ששמע על הפוליסי, ה-security policy החדש, צריך להבין אם משתנה, אם איזשהו, אם טראפיק מגיע מאיזשהו בראוזר מסוים, ולתת לו קוקי בהתאם, לתת לו properties כאלה ואחרים. ואז אני כתבתי איזשהו ספרייה שככה מחשבת ומשנה, ואז אני יוצר איזשהו קוקי ואני מעביר אותו בין הרבה מאוד פונקציות, אמרתי, אני אעשה את זה by pointer, זה הרבה יותר נכון עבורי, אין היגיון שאני אשכפל כל פעם מחדש. ואובייקט מסוג קוקי הוא לא אובייקט קטן, הוא גם לא מאוד גדול, בערך שהוא בסדר גודל בינוני. והכל עבד, ואני הייתי נורא מרוצה, אני שמח, האינפוט שלי מביא לי את האוטפוט שאני מצפה לקבל, והכל רץ טוב ויפה. ואז הכנתי את ההרצאה הזו ואמרתי, הגיע הזמן להקשיב לכללים שאני עושה. זה אחלה כלל, להגיד כללים וגם ליישם אותם. אז החלטתי ליישם אותם. ומחקתי כל הזכור של פוינטר מהספרייה שאני יצרתי. משהו כמו 20 פונקציות כאלה ואחרות, שמחשבות דברים ועושות ולידציות כאלה ואחרות, וכל אחד מהם יוצר עכשיו אובייקט מסוג קוקי מעצמו. כל אחד אאוטפוט, כל אינפוט יוצר אאוטפוט. ומה שאנחנו רואים כאן זה את הגודל של ההיפ, כמה הוא צנח, והדבר הזה הוא משמעותי. ככל שההיפ יותר קטן, הגארבג' קולקטור יש לו פחות עבודה ויש לו יותר CPU לעשות את הביזנס לוג'יק שהסרוויס הזה אמור לעשות. הוא לא מתעסק בהאם אני יכול לשחרר את ההקצאה הזאת, הוא לא יכול לשחרר את ההקצאה הזאת. ומה שאני מראה לכם כאן זה גם את הירידה הדרסטית בזיכרון שההיפ צורך, אלא גם שלא היה איזושהי עלייה גדולה בזיכרון של הסטק. זאת אומרת, הוא נשאר בגדול באותו סדר גודל, לעומת כמה וכמה סדרי גודלים שירדו מההיפ. והדבר הזה מתבטא ישירות בעבודה של הגארבג' קולקטור. זהו, שאלות? הגרפים האלה זה אינסטרומנטציה מגרפנה? כן. עם הפרופיילר של גו? כן, זה ספרייה פנימית שמריצה פרופיילינג ולוקחת את הדגימות ושלחת אותן כל כמה זמן. יש לו מנגנון אפס פליירי פנימי שאנחנו משתמשים. אבל כן, זה משתמש בפרופיילר. עוד שאלות לטל? אתם צריכים 5 דקות הפסקה או שנמשיך? ומה זה אומר שתיקה? אפשר להמשיך. לא, אני מבין הפסקה. לא משנה. אני חושב את פידבק שהיה ממש אחלה. הרצאה בנויה ממש טוב בצורה ברורה ועם דוגמאות ממש, ממש נהנית. הרבה. אני מקווה שככה, שלא שיניתי את עולמכם יותר מדי, אבל אני כן מקווה שהצלחתי קצת לשנות תפיסה. זה לא, הכנסת לוגיקה והיגיון לדברים שמרומדים מאחורה. תודה רבה לכם. יאללה, מיקי, שלך. יאללה, אנשים רצו כמה דקות הפסקה, אז בואו, מה השעה עכשיו? בואו, 5 דקות, ב-23 אני אתחיל. בינתיים, אני אעשה משהו שלא קשור להרצאה שלי. ואני אראה לכם את משהו ששייך למה שטל דיבר עליו, שזה נקראים החוקים של מועדון האופטימיזציה, ומה שטל דיבר זה על 2 החוקים הראשונים. אתם מכירים את ה-C2 Wiki הזה? לא, זה Go או כל דבר? זה כל דבר, אני עובד בכמה שפות, ובכולם הרעיון, הפטנט הזה הוא אותו דבר. הרעיון הוא שאין שום סיבה לעשות אופטימיזציה, סתם בשביל אופטימיזציה. ומניסיון שלי קשה מאוד להוציא מספרים, אבל אתה חייב להוציא מספרים מפרודקט או מביזנס, של איזה בנצ'מרקים אתה אמור לעמוד בהם, ורוב הפעמים... אתה חושב שאתה עושה משהו ואתה דווקא עושה נזק, אם אתה לא מודד את זה. בדיוק. והכלל השני אומר ש... כן, לא... תמיד האופטימיזציות או הפרופיילר הולך להפתיע אותך. זה כמעט תמיד.
ובהחלט מומלץ. כמו ש... אני חושב שיש לנו בכלל בתור תעשייה איזו אובססיה לא בריאה למהירות. מה זה אומר הכלל השלישי? הכלל השלישי אומר שבגדול, אם הרוב הזמן שאתה מבצע הוא לא תלוי בקוד שלך, אתה רוב הזמן מחכה על הרשת, או רוב הזמן מחכה לדאטאבייס, אז זה לא מעניין. אין לך מה לעשות בקוד, לך תתעסק עם דברים אחרים. תיקח כרטיס רשת יותר רחב, תעשה דברים אחרים. בניסיון שלי אני עבדתי תמיד כאילו עם פרופיילר פתוח, כשעבדתי בדוטנט, והפרופיילר של ויז'ואל סטודיו דווקא מאוד עזר לי. ברגע שהוא תמיד עובד בכל ריצה, אז אני צריך לראות הרבה דברים שכאילו לא הייתי רואה אותם בזמנים אחרים, או לא הייתי חושב עליהם. אני מסכים שזה עוזר. חולק על זה. אני חושב שקריאות ותחזוקה של קוד הם יותר חשובים ממהירות, ואם מישהו אומר לי שאני צריך לעמוד ב... לא יודע, 10 מילי שניות לריקווסט, ואני באזור השבע, אין לי שום סיבה להתעסק עם פרפורמנס. פרפורמנס תמיד, או לא תמיד, אבל בדרך כלל מוביל לקוד שהוא יותר טריקי, יותר מסובך להבנה, יותר מועד לבאגים ויותר... אני חושב שהרבה פעמים אנחנו מפתחים כדי להימנע מבעיות פרפורמנס, ואנחנו כאילו יוצאים כל מיני מנגנונים שגם בלעדיהם זה היה מגיע למה שחשבנו שהיה מגיע. כאילו אני קצת עבדתי לעבוד בשיטה של, אני רוצה להגיע לזה שיש לי בעיית זיכרון. אני אשמח להגיע אליה ואז לפתור אותה. אבל להימנע מכל ה... אני עובד עם פוינטרים ולא עם פוינטרים, ואני אעשה לוקים, ואני אעשה כל מיני דברים כאלה ואחרים, ובסוף זה היה עובד out of the box, אם רק היית עובד בווליו, ולא היית צריך לך לעשות לוקים. בתור מי שנקרא לדגל כמה פעמים באופטימיזציה, אני חייב להסכים עם מיקי, הייתי אומר בתשעה מעשרה מקרים, input, output, זה מה שחונק אותך, ולא כתיבה בקוד, שאר המקרים בדרך כלל באמת מדובר בלופים מיותרים והרבה מאוד דברים כאלה, שאני חושב שבאחוז ניכר של המקרים קשה לאתר אותם באמצעות פלטפורמות אוטומטיות ויותר באמצעות code review, אבל באמת רוב המקרים מדובר input output, אם זה רשת, אם זה כתיבה ללוגים, אם זה אינדקסים בדאטאבייס, אלה הדברים שברוב המקרים גורמים לעיכובים. הדבר הראשון שעושים, שבודקים פרפורמנס של תוכנית, זה להוריד לה את כל ההדפסות למסך, כי הדפסה למסך זה דבר איטי ברמות מטורפות. זה אחד הדברים היותר איטיים שאתם יכולים לעשות. ברגע שאתם מורידים את הלוגים לפייל, אתם תראו שהתמונה היא אחרת לגמרי. פה אני יכול לתת טיפ על מערכת הפעלה. מה זה? פה אני יכול לתת טיפ על מערכת הפעלה, ויש הבדל משמעותי מאוד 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 במערכות הפעלה. אחד הימים שלחתי לחבר'ה שלי, איזשהו בנצ'מרק שבלינוקס לקח 0.9 שניות, ציפיתי לקבל בווינדוס פי 10, מישהו ענה לי, אז סיים אחרי 5 דקות, התשובה הייתה, תוריד האנטיווירוס, תוריד האנטיווירוס, ירד ל-50 שניות. אז גם זה צריך בחשבון. כן, זה שעושים פרפורמנס על ווינדוס, חשוב מאוד חבות האנטיווירוס. כן. בבעיה הידועה. זה לפני תיקוני קוד, לפני תיקוני קוד טיפה, כן. יש כאלה שקוראים לו וירוס ווינדוס, אבל זה משהו אחר. זה נכון. דרך אגב, טל, אחד הדברים שגם עוזרים במהירות, זה שהקצאה על סטאק היא הרבה יותר מהירה מהקצאה על היפ. נכון, נכון. זה מאוד, מאוד עוזר בקטעים האלה. זאת אומרת, אתה מקצה סטאק, אז זה טיק טאק, והקצאה להיפ לפעמים... כבדה, היא כולה כבדה. אני חושב שאתה חשוב מהזמן של ההקצאה, זה הזמן של המחיקה, ומהסטאק זה מוחק הרבה יותר מהר מההיפ. מהסטאק הוא לא מוחק, הוא פשוט ברגע שהוא יוצא מהפונקציה, אז הוא... מזעף לו, והוא לא מתעסק בכלל. וככה זה ימחק. כל הקונספט הזה של אני צריך לבדוק האם מישהו אחר משתמש לי במשתנה, זה הוא חסר חשיבות. פשוט משחרר הכל. כן. אני בכלל ממליץ בחום למפתחים שמעוניינים ככה קצת להרחיב את האופק, לכתוב תוכנית שהיא יותר מטריוויאלית באסמבלי, וזה נותן הבנה מאוד טובה למכונה שמתחת. הבת שלי בבית ספר הכריחו אותם לכתוב משחקי רטרו כאלה של שנות ה-80 באסמבלי,
היא בכתה קשות, אבל לפי עתי זה נתן להם דיווידנד מטורף. סבבה. אז אהלן, מה נשמע? אני אפילו לא את עצמי פה. אז אנחנו נדבר קצת על סיריאליזציה, זה מבוסס על הרצאה שכן העברתי באפסלייר לפני כמה זמן. שאני מכיר, אני מיקי, 3-3 סולושן, זה מנסה בחוסר הצלחה למצוא איך מעבירים קורסים אונליין. מישהו יודע את הסוד שיספר לי, אני בינתיים לא ממש מצליח. מה שכן, בזמן הזה הספקתי לכתוב שני ספרים. הספר הראשון עלה לו לחלל האוויר, שזה Go Brain Teasers, שהוא, אתם יכולים לראות את התוכניות הקטנות האלה, מה שמופיע בקריחה, אתם אמורים לנסות לנחש מה כתוב, זה קצת דומה לקוויז הזה שעשיתי באיזה מיטאפ קודם, ואחרי ההסבר של מה זה מדפיס, יש גם הסבר יותר עמוק על מה נעשה או מה לא נעשה, יש 25 חידות כאלה בסך הכל. יש לי עוד אחד של פייתון, שאוטוטו גם כן יצא בהמשך. אז בוא נדבר בכלל על סיריאליזציה, למה אנחנו בכלל צריכים את הדבר הזה? למה זה טוב? רעיונות? דאטאבייס. נכון, אבל כאילו, למה אני לא יכול ישר לשמור בדאטאבייס את הסטרקטים שלי? למה אני צריך לעשות להם סיריאליזציה? זה ה... התשובה היא שלמטה בברזלים, הברזלים מבינים ביטים, או אנחנו מחלקים את זה לחתיכות של 8 ביטים, שזה בתים, ואפילו דברים שאנחנו חושבים עליהם בתור מאוד סטנדרטיים, כמו לדוגמה המספר ה-64 של 1234, וכן הלאה, כשאתם לוקחים אותו למכונה, הוא נראה כמו הדבר הזה מצד ימין, ה-0,0,0 וכן הלאה. כשאתם לוקחים floating point number של 3.14 וכן הלאה, אז הוא גם כן נערז להרמה של בתים, ובאותה מידה, אם יש לכם את הסטרינג סיריאליזיישן, אז למעט הקצוות שלו, שזה שני בתים עבור כל אחד מהדברים האלה, כל אחת מהאותיות, SE וכן הלאה, הם גם כן בצורה של בית אחד. אז אנחנו צריכים בעצם לקחת משהו שאנחנו חושבים עליו בצורה מופשטת, ואפילו דברים שאנחנו חושבים עליהם בתור מאוד לא לבל, כמו אינטיג'רים ופלוטים, הם עדיין הפשטה, ולהעביר אותם להרמה של בתים. יש שם בסוגריים משהו שנקרא Big Endian, יש אחת המלחמות הגדולות שהייתה, זה האם אנחנו שומרים, שאנחנו עושים סיריאליזציה, את הביט הכי נמוך, את הביט של אחד, בצד למטה או למעלה, בצד ימין או בצד שמאל, ועד היום אנחנו סובלים מהמלחמה הזאת, יש מקומות שעושים Big Endian, יש מקומות שעושים Little Endian, וכן הלאה. אתם יודעים דרך אגב, למה קוראים לזה Big ו-Little Endian? מכירים? אז מי שקרא את מסעות גוליבר, יש שם מלחמה בין שני עמים, שהוויכוח ביניהם זה איך אוכלים את הביצה, אם שוברים אותה מהצד הקטן או מהצד הגדול של הביצה, וזה ה-Big Endians וה-Little Endians, ומשם המלחמה הזאת הגיעה גם לעולם המוחשב שלנו. אז בגדול יש לנו את הצורך הזה לקחת דברים ולהעביר אותם להרמה של בתים, ופה יש מגוון של דרכים איך לעשות את זה. אחרי, את הסיריאליזציה הזאת, את הדוגמה הזאת עשיתי עם ספרייה שנמצאת בגו, שקוראים לה encoding binary, ושם אתם יכולים בעצם לקחת דברים ולסרלץ אותם בצורה כזאת לבינה. אז יש לכם מלא מלא פורמטים של סיריאליזציה שאתם יכולים לבחור, JSON, protocol buffers, גובים, XML, CSV וכן הלאה וכן הלאה. השאלה היא, אז מה? איזה מהם אנחנו רוצים להשתמש? ואני הולך לתת לכם כמה קריטריונים שלפי דעתי שווה לכם להסתכל עליהם, לפני שאתם בוחרים את פורמט הסיריאליזציה. כן, לפעמים זה מוכתב לכם, כן? אתם באים כבר למערכת קיימת בחברה, החברה כבר עובדת עם משהו, אז זה מה יש, אבל אם יש לכם את הזכות לכתוב את גרסה 2, או להחליט מה אתם עושים, אז תסתכלו על כמה דברים. דבר ראשון שאני מסתכל עליו, והרבה חבילות, זה כמה הם... בשלות לעבודה. אני מאוד מאוד מאמין בלהשתמש בדברים שרצים לפחות 10 שנים בפרודקשן, מהסיבה הפשוטה שאני לא אוהב לקום בארבע בלילה ולתקן באיזשהו פרודקשן. ומרטין ווינר כתב את הנוסחה הזאת של דם וזהה חלקי סיבוכיות, זה מה שנותן לנו את, ה,
את המטיורטי, את כמה חבילה בוגרת או בשלה בשביל שאנחנו נעבוד איתה. וזה נכון, זאת אומרת, ג'ייסון שהוא על פניו פרוטוקול טקסטואלי ולא הכי טוב, אבל כמות האדם יזו, דמעות שנשפחה עליו, הפכה אותו לפורמט מהיר וסביר בהחלט, אבל הוא בהחלט לא השחקן היחידי שיש. דבר שני, לגבי העריכות של חיים, יש את האפקט הזה שנקרא The Lindy Effect. Lindy Effect בגדול אומר שכמה שטכנולוגיה יותר ותיקה, יש יותר סיכוי שהיא תמשיך לרוץ איתן. זאת אומרת, התוחלת חיים דווקא מתארכת ככל שהטכנולוגיה זקנה יותר. לדוגמה, החיפוש הבהול של מתכנתי קובול בארצות הברית, כן? אם אתם יודעים קובול, ניו ג'רסי מחפשת אתכם בנרות. אגב, גם בארץ, בנק לאומי. כן, וגם בארץ הבנקים שלמו לא מעט כסף של הקטע, בדיוק. אז, והדבר הזה, אתם רואים אותו בכל מקום בטכנולוגיה, באמת. מעבר לעובדה שאני עוד עובד עם VI, אז אני קצת מוטה, אבל זה סיפור אחר. הדבר השני שמעניין, או הדבר נוסף שמעניין, זה התמיכה בשפות. כן, אם אתם עובדים רק בין Go ל-Go, או רק עם Python ל-Python, או דברים אחרים, אז יש כמעט לכל שפה את הפרוטוקול סיריאליזציה שהוא פנימי שלה, ב-Go זה נקרא GOB, G-O-B, כלומר של Python יש פיקל, ואני מניח שלכל מיני שפות אחרות יש את הפטנטים שלהם. אז השאלה היא כמה שפות אתם רוצים לתמוך, כמה אתם רוצים שיתחברו אליכם מכל מיני קליינטים, אתם רוצים SDK'ים, לא רוצים SDK'ים, ואז כמה שלחו לדברים שהם יותר נפוצים, יהיה לכם יותר קל. כן? ובהחלט המלך היום הוא ג'ייסון, אבל גם XML וגם פרוטוקול באפר, זה בהחלט עם תפוסה מאוד מאוד רחבה של דברים. אם אתם הולכים קצת לדברים שהם יותר נישתיים, ואנחנו נדבר עליהם כמו פלט באפרס או קפטן פוטו, אז יש לכם אולי סיבות לעבור אליהם, אבל כמות הקליינטים, כמות השפות היא יורדת בצורה הזאת. אגב, תרגישו חופשי לשאול שאלות. העבודה במיקרו סרוויסים בדרך כלל פוטו באף מאוד נוח, בגלל שאז יש לך את האפשרות להגדיר בעצם את הטייפים של הג'ייסון ולהעביר את זה בין שפות שונות, והוא אוטומטית מסתרלז לך, במקום שאתה צריך להגדיר מודלים. נכון. אנחנו נדבר על זה קצת שנדבר קצת על פרוטוקול באפר, אבל גם נכון, זאת אומרת, הרעיון של מיקרוסרוויסים הוא שבתיאוריה כל קבוצה שעובדת על מיקרוסרוויס יכולה לבחור את השפה שמתאימה לכתוב לה את המיקרוסרוויס. במציאות בגדול, יותר משלוש או ארבע שפות רשמיות בחברה זה בעייתי, זה קשה מאוד. כשמישהו מקבל הצעה עם כיס מאוד עמוק מאפל והולך, ואז אף אחד לא יודע איך כותבים בליסט יותר שום דבר, כי כולם מכירים קלוז'ר, אבל ליסט לא. אז את צריך להיזהר עם האינפלציה של שפות, אבל כן, בהחלט העובדה הזאת שהרבה שפות נתמכות, יש לה גם את השיקולים האלה. הדבר הנוסף הוא, איזה טיפוסים נתמכים בפרוטוקול שאנחנו... ב-API'ים חיצוניים, זה לא חייב להיות באותה חברה. לא, אבל גם הקטע הזה של API'ים פנימיים ו-API'ים חיצוניים, לפעמים אתה תעבוד בשני פרוטוקולים אחרים, וזה קורה בהרבה מקומות, שהם מוצאים החוצה פרוטוקול אחד, ופנימית בתוך חברה הם עובדים במשהו אחר, וזה בסדר, זה מותר, שוב, כל דבר השיקולים, אבל השיקולים צריכים לבוא מדרישות של עסקים, של מה חשוב לנו, רוחב פס או קריאות, אם אנחנו רוצים טקסטואלי, לא רוצים טקסטואלי, וכן הלאה. דבר נוסף זה הנושא של טיפוסים. כן, אז דוגמה, מי שלא מכיר, בגו יש לנו טיפוס של קומפלקס. אתה לחסית את הדבר המגניב הזה שעה, עם זה, נכון? הנה. מה, שמעתי את האדום? כן, אז פה... זה מגוגל סלייד. הבנתי. טוב, אז אני לא אעשה את זה. בכל מקרה, יש לנו... יש מאוס. יש לנו את הקומפלקס בגו, שזה טיפוס. הרבה שפות תכנות, אני לא יודע אם אתם יודעים, יש להם קומפלקס נאמברס, מספרים מרוכבים. גם גו יש לה את זה, זה בדרך כלל משתמש מי שמתעסק בהנדסה, עם התמרות פוריה וכן הלאה, מכיר את זה טוב, אבל רובנו המתכנתים שואלים בדרך כלל למה לעזאזל.
אז אם אתם באים, מנסים לעשות מרשלינג לקומפלקס, ג'ייסון לא מכיר את זה. נכון? הדבר השני הוא הנושא של זמנים, שזה באמת משהו שממש חסר לי בג'ייסון. בפורמט של ג'ייסון אין טיפוס של טיימסטאמפ או טיים או דייטיים או מה שלא יהיה. זה לא קיים. ומה שהולך לקרות בעולם של גו, הטיים טייפ של גו יודע בעצם להמיר את עצמו לג'ייסון בצורה של סטרינג. אבל זה אומר שמי שנמצא עכשיו בצד השני צריך לדעת שזה מטיפוס טיים ולא מטיפוס סטרינג, וצריך לעבוד עם זה. בשביל מה זה המרשל והמרשל? זה סיריאליז ואנסיריאליז? כן, כן. זה נקרא סיריאליזציה, דיסיריאליזציה, מרשלינג או אנמרשלינג. זה אותם מונחים. בעולם של גו קוראים לזה מרשלינג. הדבר האחרון, מה שיש במקטע השלישי, זה שבעצם בפורמט של ג'ייסון, אם אתם מסתכלים עליו, יש רק טיפוס אחד של מספרים, והטיפוס הזה זה פלוטינג. זה גם בג'אבסקריפט, למען האמת. אין מספרים שהם אינטיג'רים. זאת אומרת, אם אתם תעשו n שווה 20, שזה אינט, תעשו לו אמרה לג'ייסון, ואחרי זה תיקחו אותו לאיזשהו משהו שהוא empty interface, אתם תקבלו חזרה float. שזה יכול להפתיע, ובהחלט הפתיע אותי בפרויקט אחד או שניים שעשיתי את זה. אם אתם עובדים עם פילדים של סטרקטים והם מוגדרים בתור טיפוס אינטג'ר, הג'ייסון כבר ידע לעשות את האמרה, הג'ייסון מרשלר, הקודינג ג'ייסון ידע לעשות את האמרה, אבל בגדול, בספק עצמו זה לא קיים. אז השאלה היא, מה הטיפוסים שאתם רוצים לתמוך בהם בדברים, ויש פרוטוקולים שאין להם דיקשנריז או הש-מאפס, מאפס, מה שנקרא, ב-Go. יש פרוטוקולים שיש הגבלה על הסטרינגים, דוגמה JSON ו-UTF-8, יש פרוטוקולים שאתם צריכים להגדיר את האנקודים, ועוד כל מיני סיפורים אחרים. אז השאלה היא גם איזה סט של טייפים אתם רוצים לתמוך בו בתוך השפה, וזה גם כמובן נוגע לטיפוסים שלכם, שאתם רוצים לעשות. דבר נוסף שצריך לבדוק, זה האם יש לנו סכמה או אין לנו סכמה עם הדאטה. כן, אז JSON ו-MessagePack ו-CSV, שזו הדוגמה פה, אותה separated value, אין להם סכמה. אתם לא יודעים מה זה, הכל מגיע בצורת טקסט, ואתם צריכים לנחש. סליחה, אני אפילו אפריד את זה לשלושה מקרים. יש כאלה שהכל מגיע טקסט, כמו CSV ו-XML, שם כל מה שטענתם זה טקסט, ואתם צריכים להחליט מה זה. יש פורמטים כמו JSON, שיגיד לך שזה אינטג'ר וזה סטרינג, אבל עדיין לא תהיה סכמה האם האובייקט הזה הוא ולידי או לא ולידי, ויש דברים כמו פרוטוקול באפרס שיש להם גם סכמה, ואז הם אומרים, השדה הזה בכלל לא קיים או כן קיים. זה מידע של דגימות מזג אוויר שאתם מקבלים, שאתם הולכים לאתר של ארצות הברית, לנוער, ומבקשים מה היה... שתמה, אבל זה משהו שאתה יכול להגדיר בפני עצמך. אז כשאתה מגדיר בפרוטוקול באפרס, אתה מגדיר סכמה, אתה כותב דוט פרוטוקול... לא, אני מתכוון בג'ייסון, כאילו יש לי... יש ג'ייסון סכמה, אבל זה חיצוני. בפרוטוקול באפרס זה ברור. זו, בג'ייסון סכימה זה משהו שנועד לענות על העובדה שלג'ייסון עצמו אין סכימה. זאת אומרת, זה פרויקט חיצוני שמתווסף, בשביל להוסיף את זה כמו של XML, הוסיפו את XML סכימה או DTDs וכן הלאה וכן הלאה. אבל הפורמט... בסדר גמור, אבל הנקודה זה שיש את האופציה. אם מישהו רוצה את זה, אז כאילו הוא יכול לעשות את זה. לא בכולם יש את זה. ב-CSV לדוגמה אין. CSV, אתה מקבל כזה CSV או טקסט ספר... דיברתי ספציפית על ג'ייסון. כן, בג'ייסון אתה יכול להשתמש בג'ייסון סכימה. עכשיו, יש גם פורמטים שאם המידע מעבירים את הסכמה שלו, ויש פורמטים שהסכמה צריכה להיות בחוץ. אם אתם עובדים לדוגמה עם פורמט שנקרא AVRO, שהוא פורמט שנפוץ בעולם של ביג דאטה לשמור מידע על דיסק, בכל קובץ AVRO בהדר שלו יש את הסכמה של הקובץ. בפרוטוקול באפר, אז אתם צריכים את הסכמה בחוץ בשביל לדעת מה מגיע לכם over the wire. מה שמגיע over the wire זה רק הרמה של בתים בלי הסכמה שצמודה אליו. אז דוגמה במקרה הזה, אנחנו יכולים לנחש שהדברים האלה בסנואו, טימאקס, טימין ו-PGTM הם אינטג'רים, למרות שגם פה, אם אני מסתכל על טימאקס וטימין, אני לא לגמרי סגור באיזה חידות, נכון? מי שרוצה לנחש? כן, אז זה נראה מוזר, זה עשיריות המעלה של, זה עשירית הצלזיוס, ככה הם מעבירים את הנתונים שלהם.
זה משהו שלמען האמת חסר כמעט בכל המודלים של סכמות שאני מכיר. מגדירים לכם את הטיפוס, לא מגדירים לכם את מה שנקרא יוניט. לא אומרים לכם האם מעלה זאת בצלזיוס, פארנהייט, קלווין, האם המרחק הזה זה אינשי מטרים, סנטימטרים וכן הלאה. הדברים האלה כמעט לא נמצאים בסכמות, וחלליות התעסקו על הדברים האלה, כן? היו כבר מקרים, זאת אומרת, המידע הזה חסר. אז סכמה, כמה שיש אותה, היא עדיין יכולה להגביל. PGTM, דרך אגב, זה בכלל לא מספר, זה שעה, זה מתי, זה peak gust time, מתי הייתה הרוח הכי חזקה במהלך היום. אז דרך לשים לב לזה. דבר נוסף שיכול לעניין אתכם זה performance. כמה חשוב? אז באמת במקרה של microservices, כנראה חשוב לנו הרבה יותר הנושא של performance. ב-Web APIs, כן ולא. דיברנו על performance וטל הזכיר את זה, תלוי. לא בטוח שאתם צריכים את זה. והרבה פעמים אתם עובדים עם JSON, למרות שיש פרוטוקולים הרבה הרבה יותר מהירים ב-JSON, וגם שחוסים הרבה יותר בין מ-JSON. אז זה לא תמיד השיקול הנכון. הדבר הנוסף הוא שאתם באים לעשות את הבדיקות של בנצ'מרקים, תעשו אותם על מידע אמיתי. אני ראיתי הרבה פעמים, אנשים עושים בנצ'מרקינג לאובייקטים בגודל של 2-3K, שאחרי זה רוב התעבורה היא באזור המגאבייט, ושם דברים נראים אחרת לגמרי. גם בעולם, דוגמה, אני עבדתי פעם בג'אווה עם סיריאליזציה של ג'ייסון, וספרייה שנחשבה הכי מהירה הייתה ממש גורה באובייקטים קטנים, והייתי, עבדתי לספרייה אחרת. בדיוק בגלל הסיפורים האלה. אני רק רוצה להגיד משפט. כן. שפעם עבדתי בצוות, שהקמנו את המערכת, אז התחלנו רק מאינטרפייסים, והכל היה מוקים, אוקיי. ועשינו שם בדיקות פרפורמנס, ולמרות שהיה שם אובייקטים מאוד קטנים, אז יכלנו לגלות באמצעות הדברים האלה גם בטנקים שיש במערכת. אוקיי. כן, אבל זה בטנקים של בנוויץ, של ה-over the wire. אתה הבנתי. כן. אבל בגדול, אני, אם אתה יכול להשיג מידע אמיתי, זה ווין מאוד רציני, כמעט תמיד, וזה לא תמיד סיפור כזה גדול, לעבוד איתו. אם אתה בשלבים הראשונים, אתה רק ממדל, עוד אין לך ממש מידע, אז סבבה, אבל תנסה לעשות לפחות ניחוש מושכל על מה הולך להיות גודל המידע. אם אתה עושה סטרינג של יוזר ID, שהוא תמיד 2-3 בתים, יוזר 1, יוזר 2, יוזר 3, במציאות הם הולכים להיות 20-30 בתים, יכול להיות לזה השפעה מאוד רצינית על פרפורמנס. דבר נוסף זה סקיוריטי. כן, בעולם של סיריאליזציה, שאנחנו עושים דיסיריאליזציה, יכולים להיות לנו כל מיני הפתעות לא נעימות. שני באגים שבחרתי להראות פה, ויש עוד מלא דברים, זה פעם היה באג של ג'אווה, שאם הייתם נותנים את הפלוט המדויק הזה, ג'אווה שהיה מעביר אותו מסטרינג למה שנקרא פארס פלוט, אני נתקע. קומפיילר פשוט היה נתקע, ואני עבדתי, באותה שנה שזה יצא, עבדתי בחברה שרוב השרתים שלנו היו טומקאטים של ג'אווה, ופתאום ראינו שהשרתים שלנו מתחילים להתקע אחד אחרי השני. אנשים פשוט היו שולחים בהדר של הלנגוויג' את המספר הזה, ב-HCP הדר של הלנגוויג' והיו תוקעים את השרתים, אחד אחד. דידוס מצוין, ולפני קצת יותר זמן היה באג נורא נחמד במייקרוסופט, שאם היית מקבל JPEG, רק פותח אותו להסתכל למי שהיה רמוט אקסס על המכונה שלך. אז גם דברים, וגם JPEG זה סוג של סיריאליזציה, כן? לוקח תמונה, הופך אותה לערימה של בתים. אז כל הדברים האלה, אין כמעט, או לא חושב שיש בכלל פרוטוקולים של סיריאליזציה שהם בטוחים ב-100%, אבל אתם צריכים להיות מודעים, צריכים לבדוק שאתם מקבלים משהו בחוץ, לפני שאתם עושים לו סיריאליזציה, אם אתם בוטחים בו. יש גם דברים כמו לדוגמה, זיפ בומב, ששתוכים לכם זיפ מאוד קטן, אבל שהוא נפרס, הוא נפרס לכמה ג'יגות. אז אם אתם עושים לו דיקומפרשן בזיכרון, אכלתם אותה בצורה איפה. דבר נוסף שצריך לבדוק, זה, ואם זה חשוב לכם, האם הפרוטוקול שאתם עובדים איתו תומך במה שנקרא סטרימינג. זאת אומרת, האם אתם יכולים לשלוח אובייקט אחרי אובייקט אחרי אובייקט, דוגמה, הוונילה, ג'ייסון לא תומך בזה. כן, בג'ייסון אתם יכולים תמיד להעביר אובייקט אחד בסיריאליזציה, הרבה פעמים עושים את הפטנט הזה של להתחיל בסוגריים רובעות מצד בהתחלה, אחרי זה לשים את האובייקטים שאתם רוצים עם פסיק בסוף, באובייקט האחרון לא לשים פסיק ורק לשים את הסוגריים רובעים, ואז זה יוצא כאילו מערך של ג'ייסון אחד גדול.
יש פורמטים כמו פרוטוקול באפרס עם, עם GRPC ו, וכן הלאה, שכן תומכים בסטרימינג. זאת אומרת, יכולים לשלוח מלא אובייקטים קטנים over the wire, והקליינט פשוט תיקח כל פעם אחד שהוא צריך אותו. הוא לא צריך לקרוא מראש את כולם לזיכרון. שזה יכול לעזור. הדבר האחרון שאני מאוד אוהב זה, האם הפורמט הזה כבר נמצא בספרייה הסטנדרטית של גו? אם זה שם, מבחינתי זה ווין מאוד גדול. הדברים שנמצאים בספרייה הסטנדרטית, אני לא צריך dependency, לא צריך modules, לא צריך לסמוך על קוד שמישהו אחר כתב, ואולי מחר נמאס לו, ואולי מישהו אחר לקח את הפרויקט ועכשיו הוא גונב לי את הארנקים של ביטקוין או מה שזה לא יהיה, וכל הדברים האלה. אז יש לנו בספרייה של, בספרייה הסטנדרטית של גו, את JSON, את XML, את CSV, את... מה עוד נמצא שם? יש את הגובים הפנימיים, אני חושב שאלה ארבעת הגדולים שנמצאים, והם מאוד עוזרים בסיפור הזה. אז אם זה בספרייה הסטנדרטית, בהחלט הרווחתם. היום רוב השפות, למעט ג'אווה, ה-JSON נמצא בספרייה הסטנדרטית. רוב הגדולות. אוקיי, אז אלה פחות או יותר הקריטריונים, שאתם באים, לוקחים, אומרים, אוקיי, אני רוצה לעבוד עם איזשהו פרוטוקול, אני אסתכל עליו, דיברנו קצת על אופן סורס בפעם שעברה, אז אולי גם הלייסנס יעניין אתכם, אז זה גם אפשר. אז בואו נסתכל על חלק מהפורמטים שנמצאים, זאת רשימה בהחלט לא ממצה של מה שיש שם בחוץ, אבל יש. אז כמו שאמרתי, יש את גובים. גובים זה הפורמט הפנימי של גו, וגוב תומך בכל כמעט בכל הדברים שקיימים בגוב. זאת אומרת, אתם רוצים טיים, אתם רוצים מאפים, אתם רוצים דברים אחרים. זה נכנס לכם ככה חלק בתוך גוב. אתם פשוט לוקחים, אני בוחר לאורך כל הזמן, תלווה אותנו, הדוגמה הזאת של טרייד, שיש לו זמן, סימבול, איזה מניה, כמה קנינו, מה המחיר שלה, ואם קנינו או בחרנו אותה. מכירים את המניה הזאת? ששווה 321 אלף דולר, 800 ומשהו, לאחת. זה המנה שלו. אני לא בטוח שהיא עדיין במחיר הזה, אבל היא בהחלט באזורים שלו. כן, אז בגדול אנחנו יכולים להשתמש, אני משתמש הרבה פעמים בבייטס נקודה אפשר בתור סוג של נטוורק, אני מייצר אנקודר, עושה לו אנקוד, מייצר דיקודר, עושה לו דיקוד לתוך פריט חדש, ומקבל בעצם את מה שקיבלתי. אז זה נורא נחמד, אתם לא צריכים לחשוב על טיפוסים או על איך אתם עושים סיריאליזציה לכל מיני דברים שיש לכם, פשוט הולכים איתם. הדבר השני זה חברנו ג'ייסון, כן, מאוד, מאוד נפוץ, משתמשים בו הרבה, הפרסרים שלו, הסיריאליזר ודיסריאליזר הם כבר ברמות לא עוד בכלל, ואני אדבר קצת יותר מאוחר על קצת טיפים שהם ספציפיים לג'ייסון, כי רוב הסיכויים שתעבדו איתם. ג'ייסון הוא כל כך נפוץ היום, שאנשים היום במקום להגיד אובייקט אומרים ג'ייסון. מאיזושהי סיבה. צריך לשים לב שמסמכים של ג'ייסון לא חייבים להיות הדבר הזה. זאת אומרת, אתם לא חייבים להיות אובייקט, גם המספר אחד הוא אובייקט של ג'ייסון. אתם יכולים בהחלט over the wire להעביר אחד, וזה עובד בסדר, או רק ליסט, או דברים כאלה. אז למרות שרוב הפעמים זה מה שתקבלו חזרה, שזה מה שנקרא אובייקט של ג'ייסון, לא מחויב המציאות. יכול להיות שתקבלו טיפוס שהוא אחר מהסיפור הזה. שני הפורמטים האלה של YAML ו-TOML, הם שניהם נפוצים מאוד בעולם של קונפיגורציה. הפלוס הגדול שיש בהם לגבי JSON זה, מה חסר לנו ב-JSON לקונפיגורציה? החל מהנוטציות, היררכיות, מלא דברים, מה? כן. משהו ספציפי? הקומנטים נורא כואבים. כן, הנוטציות והיררכיה. זה, בג'ייסון אין לנו קומנטים בספק, וזה בעולם של קונפיגורציה כואב נורא, גם YAML וגם TOML יש להם גם קומנטים, גם תמיכה בטיימסטמפ. YAML הוא יותר ותיק, הוא בגדול סופר סט של ג'ייסון, זאת אומרת כל מסמך ג'ייסון הוא גם מסמך YAML. הבעיה של YAML שהוא מאוד חזק, ולכן הפרסים שלו הם מאוד איטיים, אני לא ממליץ להשתמש בו בתור פורמט over the wire לעבודה בין סרוויסים, הוא ממש ממש איתי. יש לו הרבה מאוד כוח עם רפרנסים ועם עוד כל מיני דברים אחרים, ובגלל שעושים לו המון שימוש בקונפיגורציות,
אנשים גם די נרתעים ממנו היום, במיוחד בעולם של קוברניטיס, שזה לכתוב ערימות של יאמלים. תומן הוא שחקן קצת יותר חדש, אני חושב שהשיקורפ התחילו איתו, או שלא זוכר מי היה, זה... תומן זה, יאמל זה yet another markup language, ותומן זה Tom's markup language. הוא גם פורמט די קרי, הוא קצת יותר לייט מבחינה של פארסינג, והוא גם תופס תאוצה. העולם של ראסט משתמש בו די הרבה. XML. כן, אז XML משלב את הקריאות של פורמטים בינאריים עם הפרפורמנס של פורמטים טקסטואליים. ובגדול זה פורמט שהוא ישן ואנשים אוהבים לשנוא אותו, אבל אתם תעבדו מספיק זמן, אתם תתקלו. הוא שם, הוא קיים וצריך לדעת לעבוד איתו, ויש לנו בספרייה הסטנדרטית בגו דרך לעבוד עם XML. שזה בסדר, צריך לזכור ש-XML יש לו דבר כזה שנקרא properties, שלא מתמפה אחד לאחד לאובייקט או למה. הדברים שם טיפה לשונים, ובלי סכמה, שוב, כל מה שתקבלו מ-XML זה אך ורק סטרינגים, אתם תצטרכו לדעת בעצם שפרייס זה מסוג floating point number, וווליום זה מסוג מספר. מי פה כן אוהב את XML? איזה שתיקה. אני אשתמש לך את XSD, שזה הדבר היחידי שממש טוב. כן. CSV. אז כמה שאני אוהב את XML, את CSV אני פחות אוהב. CSV זה פורמט מאוד נפוץ בעולם של דאטה סיינס. היתרון העיקרי שלו שאפשר לעשות לו אימפורט ואקספורט לאקסל. הוא רע מכל כך הרבה סיבות ש... תפסו אותי אחרי זה, אין לי כל כך הרבה זמן לספר למה, אבל אין לו סכמה, אין לו ספק, אין ממש ספק של CSV, מוגדר בשום, יש לו כמה וריאנטים, ברגע שאתם מכניסים יוניקוד ל-CSV, אז החיים נהיים בכלל מעניינים, ועוד כל מיני סיפורים, וגם פה יש לנו תמיכה בספרייה הסטנדרטית, וגם פה אני די מבטיח לכם שבאיזשהו שלב אתם תתפגשו איתו, ותדעו לעבוד איתו. הוא קיים שם. שני החברים האלה, MessageSpec וביסון, הם דומים לג'ייסון, זאת אומרת, אין להם סכמה, והם... היתרון הגדול שהם בינאריים. שניהם בינאריים ושניהם יותר יעילים מג'ייסון, גם בקטע של הזמן שלקח לכם לעשות סיריאליזציה ודיסיריאליזציה, וגם כמות הבתים שהם לוקחים פר דבר. MessageSpec, יש לו לפי דעתי קצת יותר... נתח שוק וקצת יותר תמיכה בשפות. ביסון זה הפורמט הפנימי ש... נו? מונגו דיבי משתמש בו? מונגו. כן, בדיוק. הוא הפורמט הפנימי של מונגו, הוא נמצא בשימוש הרבה זמן ועובדים עליו די הרבה. אני לא יודע, זה גם הפורמט הפנימי שיוטיוב משתמשים בו בעברה בין סרוויסים, או השתמשו בו לפחות בזמנו שקראתי. והיתרון של נו סכימה זה בעיקר בשלבים הראשונים של פרויקטים, שקל לכם מאוד לשחק עם האובייקטים. אתם רוצים להוסיף שדה, להוריד שדה, לעשות דברים אחרים, זה נותן לכם אפשרות להיות לייט, החוסר סכימה הזה יבוא, זה technical depth שיתפוס אתכם בהמשך, אבל לפחות בשלבים הראשונים הוא נותן לכם כן לשחק קצת עם הדברים. פרוטוקול באפרס. אז פרוטוקול באפרס מגיע לנו מחברנו גוגל, שגם תרמו לנו את גו, וזה פורמט שהוא בינארי, בפרוטוקול באפר אז אתם מגדירים קובץ שנקרא נקודה פרוטו, שדומה למה שמוגדר פה. פרוטוקול באפר אז הוונילה אין בו הגדרות של טיימסטמפ, אבל אתם יכולים לעשות הגדרה מגוגל של דברים נוספים, של טיימסטמפ, ואז אתם מגדירים מסאג' ואתם רואים שיש טיימסטמפ, סטרינג ו-64 ודאבל ובוליאני. הנחמד בדבר הזה שברגע שאתם מייצרים את הקובץ הזה, יש משהו שנקרא פרוטו C, שזה איזשהו קומפיילר, ואתם אומרים לו, אני רוצה שתייצר לי סטאבים או קוד עבור Go, עבור Java, עבור Python וכן הלאה וכן הלאה. וזה אומר שבגדול אתם יכולים לתת את הפרוטו דפינישן החוצה, אנשים יכולים לייצר קליינטים אוטומטית לדברים. מבחינת פרפורמנס וביצועים הוא בהחלט לא רע, והיום אני חושב שבמיקרו סרוויסים זה די ברירת המחדל. דבר נוסף שעומד לפרוטו באף לזכותו זה שהיום הוא גם חלק ממה שנקרא GRPC, GRPC זה החלק המשלים, זה איך מעבירים את המסג'ז האלה,
ו-GRPC זה בגדול פרוטובאף מעל HTTP 2. זה הסיפור של GRPC. ואת ההגדרה של הסרוויסים אתם כבר כותבים בתוך הפרוטופייל הזה, והוא גם מייצר לכם סטאבים לקליינטים וסרברים עבור הסיפור הזה. אתם רק צריכים למלא שם בין השורות, ואתם יכולים להתחיל לארץ זאת. זה מאוד נחמד, תמיד יש את השאלה איפה מחזיקים את הקובץ פרוטו, כי הוא משותף לכמה רפוזיטוריז, נכון? הרפוזיטוריז של הקליינט בגו, ברסט, בג'אבה, בווטאבר, אז במונו ריפו זה פחות בעייתי, בסינגל ריפו זה שאלה מעניינת. אין לי תשובה לזה. שני חברים נוספים, רגע, נראה כמה זמן, אוקיי? שני חברים נוספים שיש לנו זה פלט באפרס וקפטן פרוטו. החבר'ה האלה מתיימרים, וקצת מהיכרות איתם, הם גם עושים עבודה יותר טובה מבחינת פרפורמנס מפרוטוקול באפרס. זאת אומרת, הם, מה שנקרא Zero Copy Semantics, הם יודעים לעבוד בצורה מאוד מאוד טובה, ולהעביר דברים בצורה מאוד מהירה. פלט באפר זה יותר קצת לא לבל, והוא מאוד נפוץ, יותר נפוץ בתעשיית המשחקים. וקפטן פרוטו זה אחד מהיוצאים, או אחד מאלה שכתבו את פרוטוקול באפר, אמר, אוקיי, הבנתי איפה טעיתי, ויצא את קפטן פרוטו, שמניסיון שלי, העבודה שם קצת יותר נעימה, הרעיון בשניהם אותו דבר, אתם כותבים איזשהו קובץ הגדרות כזה, מייצרים לכם סטאבים, ואתם צריכים לעבוד, אבל זה קצת אחר. היום ל-GRPC יש גם אפשרות להגיד לו, אני רוצה שתייצר לי את האנקודינג בפלט באפרס ולא בפרוטוקול באפרס, אם אתם רוצים להיות קצת יותר מהיר. זאת אומרת, פלט באפרס יודע, GRPC יודע בלתי לעבוד כבר עם פלט באפרס, שעושה את העבודה. עוד משהו שדיברנו על דאטאבייסים, כן? SQL. SQL היה שם ויהיה שם לעוד הרבה מאוד זמן. זה פורמט שאל תזלזלו בו, הוא קיים למידע, והיתרון הגדול של SQL, שברגע שאתם מעבירים את הדברים ל-SQL, יש לכם המון ידע מסביב לזה. גם באנשים, זאת אומרת, גם האנשים של הדאטה סיינס וכל החבר'ה שמתעסקים, SQL הם ידעו. הם ידעו לשלוף את המידע ב-SQL, אתם לא צריכים לתת להם כלים, ומעבר לזה יש המון כלים של עבודה מעל SQL, של ויזואליזציות, של דשבורדינג, של מה שאתם לא רוצים, שיודעים לעשות את העבודה בצורה מאוד יפה. בעולם שלנו יש את, של Go, יש את דאטאבייס SQL שמגדיר בעצם איך הדרייברים של SQL צריכים להיראות, ומעבר לזה, פר דאטאבייס יש כל מיני דרייברים, צריכים לשים לב שרוב הדרייברים, או הרבה מהדרייברים, הם לא pure Go, הם משתמשים באיזשהו משהו מ-C. יש מעל דאטאבייס SQL, יש גם משהו שנקרא SQLX, שקצת משפר את העבודה, ואם אתם רוצים לעבוד עם ORMים, יש גורם ודברים כאלה שיודעים ממש להעביר את האובייקטים שלכם לדאטאבייס וכן הלאה. גם SQLX וגם גורם יודעים לעשות את העבודה. יש פורמטים שיותר מיועדים לשמור דברים על הדיסק, פרקט, אורק, HDF5, אירו, שהוא יותר in-memory, אבל גם שומרים אותו על הדיסק, מגיעים מעולמות של ביג דאטה, אבל גם הם נמצאים שם. שוב, אם אתם שומרים הרבה מאוד מידע, הרבה פעמים אתם הולכים לכתוב, לפחות לסלץ דברים בתור פרקטים או אורקים, שאחרי זה כל המערכות של הביג דאטה שלכם, הסנופלקים או מה שלא יהיה, פשוט יתחיל לאכול את זה משם. דבר אחרון הוא שאני מבקש מכם, אל תעשו זה, אל תמציאו עוד אחד. בסדר, יש מספיק פורמטים בחיי, כל מה שאתם צריכים כבר נמצא באיזשהו פורמט, אתם צריכים להיות עם סיבה מאוד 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 טובה של להמציא פורמט משלכם. עכשיו, לפעמים זה קורה ככה בלי לשים לב. דוגמה מספרייה שכתב קלסי הייטאוור, שנקראת nconfig, שבה אתם בעצם יכולים להגדיר בקונפיגורציה כל מיני טיפוסים, והוא עושה להם סיריאליזציה לסטרקטים. ואם תסתכלו על השני דברים האחרונים, יש לו תמיכה במאפים ובסלייסים, שהוא כתב בעצמו. זאת אומרת, הפורמט הזה של עם פסיקים, את הפורמט הזה של red, נקודתיים 1, green, פסיק green, נקודתיים 2, זה פורמט שהוא כתב. בטיפה לשינוי, זה היה יכול להגיד שזה צריך להיות JSON formatted, וכבר היה פותר לעצמו הרבה מאוד מהבעיה. לכתוב פורמט סיריאליזציה טוב, אם לדעת לעלות על כל הבעיות של escaping ועוד כל מיני כאלה, זה לא בעיה פשוטה. אז אפילו בקטעים האלה תיזהרו, פשוט תשימו לב, אוקיי, אני צריך משהו שהוא מגיע ב-environment, ואני רוצה שהוא יותר רק מספרים או דברים כאלה, לכו על JSON,
זה נראה מאוד דומה למה שיש פה, וזה עובד בסדר. אוקיי? איזה פורמט פספסתי? יש למישהו משהו שפספסתי? טקסט. טקסט. טקסט זה לא פורמט. טקסט, אני מדבר על דברים שהם structured, שיש להם צורה, שלמחשב קל לעשות אותם. טקסט זה, למעט העובדה של אנקודינג של יוניקוד, שזה גם סוג של סיריאליזציה, טקסט עצמו זה unstructured, וזה סיפור אחר קצת. בדרך כלל טקסט בפני עצמו, מה שעובדים איתו זה ביטויים רגולריים, שזה כאב אחר. אז אני לא ממש רואה את זה בתור פורמט סיריאליזציה. יש פורמטים מיוחדים כאלה של כלים פופולריים כמו סיסלוג וספלנק, אני לא זוכר, ביליף, משהו כזה. בדיוק, אז יש מלא, באמת יש טונות וטונות על דברים. הנקודה של כל הקטע הזה ש... יש מספיק ולא צריך להמציא חדשים, ופשוט קצת להראות את השיקולים ואיך כל אחד, לאיפה הוא פחות או יותר מתאים או לא מתאים בדברים. אוקיי, ג'ייסון, דיברתי, בסוף רובכם תבחרו בג'ייסון, נכון? לא יעזור לי כלום, אבל יש, זה, אני לא אומר שזה רע, כן? יש הרבה סיבות טובות לבחור בג'ייסון, אבל בוא נכיר ככה חלק מהדברים שיש. אז ספרי ג'ייסון, אנקודינג ג'ייסון שמגיעה עם גו, בגדול, אם אתם לא תגידו כלום, יודעת לעשות סיריאליזציה לפילדים של סטרקטים, סליחה. כשמה שהיא תעשה, היא פשוט תיקח, אם אני לא אשים את הדברים האלה מצד ימין, היא פשוט תכתוב לוגין עם L גדולה ונאם עם N גדולה וכן הלאה. תשימו טוב לב שהספריית ג'ייסון תעשה סיריאליזציה רק למשהו אקספורטד. זאת אומרת, רק לשדות שמתחילים מאוד גדולה. עכשיו, זה יוצר איזושהי בעיה, כי הרבה פעמים בעולם של ג'ייסון, אנשים אוהבים לעבוד בלואר קייס עם אנדרסקור. סליחה. ולכן, יש לנו בגו את מה שנקרא פילד טאגס, שזה הדבר הזה מצד ימין, שאנחנו יכולים להגיד, זה מיני שפה, דרך אגב, בשפה הזאת יש גם ספק, שאומר... איך, אז כאילו זה שם נקודותיים, ואז בתוך סטרינג יש כמה דברים. אז אני אומר בעצם לג'ייסון שאת הלוגין, אני רוצה שהוא יהיה לוגין עם L קטנה. עכשיו, בגלל אם אתם רק מקבלים ג'ייסון, יש לאנקודינג ג'ייסון יוריסטיקה כזאת, שאומר, אוקיי, הגיע לי לוגין עם L קטנה, ויש חפיד לוגין עם L גדולה, הוא לבד יעשה את הלוגיקה הזאת, אבל זה רק בצד של האנמרשלים, של הדיסיריאליזציה. הסיריאליזציה השאיר את ה-L גדולה. לכן אנחנו הרבה פעמים נשתמש בסיפור הזה. מעבר להגיד לו איזה שם זה, יש עוד כל מיני דירקטיבס, דוגמה, בנאם אני יכול להגיד omit empty, זאת אומרת, אם הנאם הוא ריק, אם הוא סטרינג ריק, אל תשגר אותו בכלל, בתור סטרינג over the wire, והמינוס בטוקן אומר, אני בכלל לא רוצה שהטוקן הזה יצא החוצה. לא משנה. אוקיי, ואז אני יכול לקחת יוזר שיש לו לוגין מסוים, והגרופ שהוא שייך אליהם, ואיזשהו טוקן, ולהדפיס אותו, ואתם רואים שהוא מודפס ללא הטוקן שלו בעצם החוץ. אוקיי, אז יש לנו new, יש לנו encoder ו-decoder שהם עובדים עם IO reader ו-IO writer, ויש לנו marshaler ו-unmarshaler שעובדים עם marshal ו-unmarshal, שזה פונקציות שעובדות עם byte slices. שניהם עושות את אותה עבודה בסופו של דבר. אם אתם עובדים עם protocol buffers, protocol buffers שהוא מייצר לכם את האובייקט הזה, הולך לייצר לכם מעבר ל-proto buffer notation, גם הנוטיישן לג'ייסון. זאת אומרת, הוא כבר עושה בשבילכם את העבודה הזאת. אז תשימו לב שאם אתם עושים עם הפרוטו-סי, האובייקט שתקבלו, כבר מוכן לעבודה עם ג'ייסון, זאת אומרת, אתם יכולים לעבוד או ג'ייסון או פרוטו-באף, עם אותו אובייקט, אתם לא צריכים לכתוב אובייקט חדש בשביל הסיפור הזה. למה לא לעבוד עם פרוטו-באף? כאילו, מה החיסרונות שלו? א', העבודה עם הדפדפן היא יותר בעייתית. למרות שהיום יש... יש עבודה של פרוטובאף בדפדפן עצמו, אבל זה לא בלתיין. ג'ייסון הגיע לגדולה כי אתה יכול לשלוח ג'ייסון לדפדפן, והג'אבסקריפט פשוט מקבל אותו בתור אובייקט ויכול לעבוד איתו. אם אני סרוויסים בלי דפדפן? מה זה? אם אני שני מיקרו סרוויסים? בלי... אז בהחלט, במקרה הזה פרוטובאפר זו כנראה בחירה יותר טובה.
תראה, יש גם יתרון לזה שפרויקט, שפורמט הטקסטואלי, שאתה יכול בעיניים לראות מה רץ לך over the wire. יש לזה מחיר, אבל בעולם של דיבאגינג ולפעמים להסתכל על דברים, זה שווה את זה. אני חושב שב-HTTP 2, אז כן יש איזו אופציה לראות את זה, עד כמה שאני זוכר שהטרנסמישן שם הוא כאילו בינארי, אבל יש אופציה לפענח אותו תוך כדי, או משהו בסגנון. יש כנראה איזה משהו שרואה את זה, כן, אבל HTTP זה הטרנספורט, זה לא הסריאליזציה, זאת אומרת, אני מעל HTTP 2 יכול להעביר או JSON או פרוטוקול באפר, או להעביר JPEG, שזה גם סוג של סריאליזציה, אבל אחר. זה צריך להבדיל בין הטרנספורט, שזה מה שמעביר את הדברים, לבין הסריאליזציה, שזה מה שעובר עליהם לפני. כדאי גם לקחת בחשבון שפרוטובאף הוא tightly coupled וג'ייסון הוא loosely coupled, כן. זה יכול להיות יתרון ויכול להיות חיסרון, תלוי מה אתה רוצה ואיזה רמת חופש מול איזה רמת שמירה על, לגמרי, כן. על עצמך, כן. בגדול פרוטוקול אפר, once הגדרת הפילד הוא לעולם שם, ה-best practices אומרות הוא לא הולך לזוז. פרוטובאף גם תומך בפילדים שלא מוגדרים, כאילו שהוא טיפוס מוגדר? אתה יכול להגדיר הרמה של בתים, בפרוטוקול באפר זה קל, בעולם של ג'ייסון בגדול אין לך טיפוס כזה של בינארי, ובדרך כלל מה שעושים זה עושים, יש אנקודינג כזה לבינארי שנקרא Base64, שלוקח כל גוש בינארי והופך אותו למשהו שהוא הכל באסקי, ואז... אתה רוצה גם על בשביל להקטין את הפלט? לא, זה לא בשביל להקטין אותו, זה בשביל להעביר משהו בינארי על פרוטוקול של טקסטואלי במהותו. ב-64 הוא בזבזני בממוצע פי 4 מבינארי לא דחוס. כן, בדיוק. הרעיון הוא בגדול, וזה דבר מה שה... כמו שראינו שה... אתה יכול להעביר טיים בג'ייסון למרות שאין כזה טיימסטאפ טיפוס בפורמט עצמו, זה כי גו יש לו תמיכה מיוחדת לזה, אותו דבר גו, אם אתה תנסה להעביר over the wire byte slice, הוא יעשה לו אנקודינג של ב-64. בשני הכיוונים, encoding ו-decoding. זאת אומרת, הוא נותן לך לעשות את זה, אבל זה לא סטנדרט של JSON. זאת אומרת, דברים מחוץ לגו, אם אתה הולך להעביר את זה עכשיו לג'אווה, מישהו בג'אווה צריך להבין שהשדה הזה הוא בעצם בינארי, הוא הולך לקבל סטרינג ולעשות לו ב-64 decoding. זה לא משהו שקיים שם. בפרוטוקול באפר הזה אני חושב שאתה יכול להעביר הרמה של מיין בלוב כזה, אני לא זוכר בדיוק. סטרימינג. אז בג'ייסון... כמו שאמרתי, בג'ייסון בפרוטוקול עצמו, אתם יכולים להעביר רק אובייקט אחד בכל פעם. אבל הדיקודר של גו תומך בסטרימינג. זאת אומרת, הדיקודר של גו יקרא מ-IO reader או מ-byte slice, אובייקט אחד, ושתגידו לו, תעשה עוד פעם דיקודר, פשוט ימשיך מאותה נקודה עד שהוא גמר לעשות את זה. זאת אומרת, אתם יכולים לעשות סטרימינג של דברים, אם אתם מעבירים את זה בין גו לגו. זאת אומרת, אתם יכולים להתחיל לכתוב over the wire, אובייקט אחד של זה, יש לנו אובייקט שני, אובייקט שלישי, ובצד השני לאכול אותם בגו. שפות אחרות זה לא יעבוד לכם כל כך טוב. מה שרוב השפות האחרות עושות בשביל לתמוך בסיפור הזה, הם מוסיפים new line, ואז פשוט קוראים כל שורה בתור אובייקט של JSON. ואז אתה עושה מעין סטרימינג כזה, תקרא שורה, תעשה לזה דיסריאליזציה, תעבוד עם זה. אבל ב-JSON, הדיקודר הזה, אני ממש יכול לקחת את הסטרינג הזה שיצרתי פה, את הדאטה, ופשוט להתחיל לאכול אותו. כן? מי שחשב שאין שימוש ללייבלים בגו, אז הנה שימוש. כן, אני צריך לעשות ברייק ללופ ולא לא לסוויץ', אז אני צריך לעשות ברייק לופ אקספליסיט. מעבר לזה, אם יש לכם טיפוס משלכם ואתם רוצים שהוא יתמך על ידי הג'ייסון, על ידי אנקודינג ג'ייסון, מה שאתם צריכים לעשות זה לממש שני פרוטוקולים בעצם. יש פרוטוקול שנקרא json.marshaller, שבו אתם צריכים לממש marshall json, שמחזיר הרמה של בתים וערך שגיאה, וזה בשביל סיריאליזציה, ובצד השני אתם צריכים לממש פרוטוקול, אינטרפייס שנקרא unmarshaller, שמקבל הרמה של בתים ומחזיר שגיאה. אז אם יש לי דוגמה איזשהו לינק ליסט כזה, שאני רוצה איזושהי אפשרות כן לעשות אותו בג'ייסון, אז אני פשוט מגדיר שאני עושה איזשהם values,
אני עובר על הליסט, עושה append, append, append הליסט, ואז עושה ג'ייסון מרשל לוואליוז הזה, שזה בסופו של דבר הולך להיות ליסט של ג'ייסון. זאת אומרת, אני הגדרתי כרגע שהליסט הזה, שהוא רשימה מקושרת, הולך, כשאני עושה לזה מרשלינג לג'ייסון, הופך להיות ליסט של ג'ייסון, ששם זה יעבור. אוקיי, ואז אם אני עושה את ה-new list ומוסיף לה כל מיני דברים, כשאני עושה למרשל של ג'ייסון, אתם תראו בעצם ליסט של ג'ייסון עם הדברים האלה. אז זה בכיוון של הסיריאליזציה. בכיוון של הדיסריאליזציה, אתם צריכים לממש את הפרוטוקול של ג'ייסון unmarshaling. כלומר, אתם צריכים רק לקבל הרמה של בתים ולהחזיר שגיאה. אז במקרה הזה אני מקבל איזשהו דאטה, ואני בונה מחדש את הלינק ליסט הזה, בשביל לעבוד. כן, ואם תסתכלו על הטיפוסים, כמו, וזו דוגמה של השימוש בסיפור הזה. כן, אתם תסתכלו על טיפוסים כמו הטיפוס time.time של גו, תראו שהוא מממש בעצם את מרשלר ואן מרשלר של גו. אחת הבעיות המעניינות שיש לנו בעולם של ג'ייסון, זה בעיה שהיא כללית בעולם של גו, זה האם יש לי מידע חסר או קיבלתי zero value. כלומר, אם יש לי ג'וב שמוגדר בו user action וcount, ומי ששלח לי רק user ו-action, אז הקאונט הולך להיות אפס, כי לכל דבר בגו הוא מאותחל בזירו ואליו לטיפוס שלו. אז עכשיו שאני מקבל את זה, אני לא יודע בעצם האם שלחו לי באמת אפס בתור הקאונט, או שקיבלתי אפס כי מישהו לא שלח לי את הקאונט בג'ייסון. וזאת בעיה שאני לא מכיר שיטה ממש טובה להתמודד איתה בגו. השיטה המקובלת שאני מכיר זה לעבור לפוינטרים. אוקיי? ואז בגדול אני קורא לזה jcount ואני אומר שבג'ייסון הוא count ואז אני מגדיר מתודה שהיא count שבודקת האם jcount הוא nil אז אני מחזיר את הדיפולט value ואני רוצה שהדיפולט יהיה 1 עבור action מסוים אחרת אני מחזיר מה שהגיע לי over the wire זאת אומרת הפתרון הוא בעצם להפוך כמעט את הכל לפוינטרים ולעבור את זה אם אתם זוכרים את ה-go idioms ש של הרובייק, הוא אומר, make the zero value useful, אז אם ה-zero value זה באמת הדיפולט שאתם רוצים, אתם יכולים לוותר על המשחק הזה מהפוינטרים, אחרת לא. ואם אתם רוצים להבין מה זה פוינטרים, תחזרו אחורה בזמן חצי שעה, ותמשיכו משם. ואז אם אני עושה שוב את המקרה הזה של איזשהו מידע שחסר לי, הפעם אקאונט יהיה אחד, כי זה הדיפולט שאני רוצה בעצם. שאלות או עוד טיפים לגבי ג'ייסון? אין. אוקיי. סבבה. אז בואו נדבר על שני דברים שהם קצת אחרים בנושא הזה של סיריאליזציה. דבר אחד זה הפורמטינג הזה. זאת אומרת, שאתם עושים פורמטינג כזה של אחוז סולמית V, או השטג V, או איך שקוראים לזה, אתם תקבלו ייצוג מאוד טקסטואלי של האובייקט שלכם. הרבה מקרים אתם יכולים לעשות ממש קופי ופייסט מהלוג לתוך תוכנית של גו, וזה יהיה בדיוק את אותו אובייקט. אוקיי? במקרה של טיים זה לא הולך לעבוד פה, כי הלוקיישן שהוא טיים זון זה פוינטר בעצם, אבל כל השאר הולך להיות בסדר. אז הרבה פעמים שאתם מדפיסים ללוגים ודברים כאלה, זה מעין פורמנס סיריאליזיישן כזה, תשתמשו בדבר הזה, אגיד לכם את הטיפוס ואת הזה, ופה אתם ממש כמעט ברוב המקרים יכולים לעשות דבר, משהו שווה לדבר הזה, או תיש נקודתיים שווה לדבר הזה, וב-90% מהמקרים זה פשוט יעבוד לכם כמו שם. אז את כל הלוגים שלכם, אתם נכנסים בדברים האלה, זה מאוד נוח לעבודה. הדבר השני שאתם יכולים לחשוב עליו זה למה בכלל סיריאליזציה? בואו נשתמש בגו, היא שפה שעובדת. במקרה הזה אני הולך להשתמש במשהו שנקרא פלאגינים, אז אני יכול להגדיר איזשהו קונפיג סטרקט, כן, של כמה ווקרים, מה הפורט ואיפה האותנטיקיישן סרבר שלו, לדוגמה.
כן, כל התחיל עכשיו עכשיו, איך אני עובד עם זה בג'ייסון וכל מיני דברים כאלה. אני יכול להגדיר איזשהו קובץ שאני קורא לו קונפיג, שיש בו את המשתנה קונפיג, שמגדיר את הקונפיג הזה, ופה אני יכול לשחק עם כל הכוח של גו. אני יכול לקרוא משתנה סביבה, אני יכול לקרוא מקבצים, אני יכול לשאול שרתים, אני יכול לעשות משהו. אני יכול לדוגמה, בעינית לבדוק, אם אני על Windows, אז אני רוצה עד 100 עובדים, ואם אני על תפעלה אחרת, אני רוצה עד 1,000 עובדים. אני יכול באמת לעשות כל מה שאני רוצה שם, ומה שאני עושה ברגע שעשיתי את הקובץ הזה, אני מקמפל אותו בתור פלגים, מה שאתם רואים פה בשורה למטה. זאת אומרת, אני יכול לעשות build mode של פלגים, לעשות את זה. ואז באפליקציה שלי, מה שאני עושה, אני פשוט פותח את הפלגים, עושה lookup לסימבול הזה של קונפיג, לא עושה את השורה הזאת, נכון? השורה הזאת תעשה פאניק אם זה לא עובד, צריך לעשות אוקיי, בשביל לבדוק שזה בסדר, אבל לצורך הקיצור פה עשיתי את זה ככה, ואז יש לי קונפיגורציה, ואני בעצם העברתי קונפיגורציה בלי לעשות שום סיריאליזציה, ואני יכול להשתמש בכל הטיפוסים של גו, כולל טיפוסים שלי שאני הגדרתי שהם מיוחדים, כולל אני רוצה להעביר צ'אנלים, אני רוצה להעביר פונקציות, מה שאני רוצה, הכל הולך. זה פורמט נטול סיריאליזציה, הוא מצריך קצת יותר עבודה, אבל נותן לכם המון המון כוח בקטע הזה. לא השתמשתי בזה אף פעם במערכת פרודקשן, אבל לא בעולם של גו. בעולם של פייתון עשיתי דברים כאלה. פייתון היא יותר דינמית, אתה יכול פשוט לטעון קובץ ולהשתמש בו. אבל בעולם של פייתון עשיתי את זה כמה פעמים בשביל קונפיגורציה. מה זה? אוקיי. שאלות לגבי זה? אוקיי, אז תודה רבה. גם לטל שיצא, גם לכל מי שהיה פה. אני יודע שזה לא קל בזמנים האלה. אנחנו נעשה גם אולי קצת שחק עם השעות, שזה אולי טיפה לתוך שתוכלו לשים את הילדים לישון. ואז נשב פה עם איזה מזבירה או משהו אחר. אנחנו עוד לא הכרזנו על המיטאפ של מאי. יש וורקשופ אחד שאני מעביר על יוניקוד, ברביעי במאי, אני חושב. אתם מוזמנים, יש סשן של ערב וסשן של בוקר, של שעתיים. שאנחנו נדבר על יוניקוד, שזה גם סוג של סיריאליזציה באיזשהו מקום. נדבר קצת על בעיות עם יוניקוד, ונלמד על כל מיני UTF-8 ולטין 1, ומה זה NFC מול NFD, ושאר חולרות שכאלה. ואנחנו בהחלט רוצים לעשות אבל עוד מיטאפ במאי, אנחנו צריכים דוברים. נמאס לשמוע את עצמי לדבר, אז תעשו לי טובה. תמצאו נושא, תגישו, אני אעזור לכם בכיף לבנות את ההרצאה, אני או גיא, או לבנות את ההרצאה, לעשות דברים. וזהו, אני מקווה שאולי, אולי די עם הבא, אבל אולי אחד אחרי זה כבר נוכל לעשות פנים על פנים. גיא, מילות פרידה? הכל פנטסטי, אין לי חדש. כמוני כמוכם, נהנה בבית, כן. טל, אני חושב שאתה הקלטת את זה, נכון? את המיטאפ? כן. טל, אוקיי, אז אני מודה לכם, אתה יכול לשים את ההקלטה ולינק למצגת שלך, אני אשים את הלינק למצגת שלי. אני... שרן ישלח לי, אני עוד שעות ל... סבבה, יום יומיים זה גם בסדר. כן. אחלה, אז תודה רבה לכולם, ולהתראות. ביי. תודה. ביי, תודה רבה. תודה רבה, תודה. תודה.